חלק שלו בערוץ 20 היקר שלנו, בוקר טוב, דרור קפח, גם אתה איתי כאן הבוקר. בוקר טוב, בוא, אז בוקר טוב לצופים. מעולה, נהדר, שלישי פעמיים כי טוב. כן, ראית איזה יופי ה... אתה יודע קודם כל למה כי טוב. מצד אחד החיסונים בזה, מצד שני צריך לדבר עומת על המספר מאומתים. מזל שיש לנו את ברל קצנלסון, אתה רואה? הביא לנו חיסונים. מפאי, מפאי, מאיפה הביאו אותנו כל כך טוב, אתה יודע, באמת, לזכותם. אתה יודע, בזכותם יש לנו גם 9,589 מאומתים. לא, זה נתניהו, לא, זה נתניהו. זה נתניהו, נכון. הנדבקים זה נתניהו, החיסונים זה מפאי. נכון, בדיוק. אפשר לסגור את התוכנית, ללכת הביתה, הכל בסדר, וגם בזכות מפאי יש לנו את יוסי דגן על הקו כבר על הבוקר. רציתי לתת איזה נאום ככה על הבוקר ככה טוב, אבל לא רציתי לייבש את יוסי ידידי על הקו, אז אחר כך אני אקשקש לי. בוקר טוב, יוסי דגן. טוב, מה שלומכם? בוקר טוב. בסדר גמור. אתה במעל או בדרך? אני בדרך, אתמול חזרתי הביתה, שלשום ישנתי בירושלים, אתמול חזרתי הביתה. אגב, ברל קצנלסון היה איש ארץ ישראל השלמה מאוד מאוד גדול. זכיתי להיות התלמיד של התלמיד שלו. אחד התלמידים המובהקים שלו היה מורי ורבי רחבעם זאבי גנדי, והוא היה מצטט אותו המון המון כשהייתי בנוער מולדת, בהרצאות שלו. גנדי היה נותן הרצאות לנוער מולדת 3 שעות, ואוי לי מי שהיה זז ומדבר. אגב, הרצאות מרתקות, סיכמתי את חלקן משמורות אצלי עד היום. ואם מישהו היה אומר שזה ארוך, אז הוא היה אומר שברל קצנלסון, כשהוא היה בגילנו, היה שומע הרצאות שלו 7 שעות. אז הוא אומר, 3 שעות זה לא ארוך. יוסי, אני למד אותך כלל. בישראל מתגעגעים רק לימין של פעם. לשמאל של פעם הם לא מתגעגעים, אבל אני אישית מתגעגע. כן, זה היה שמאל של פעם, אבל אתה יודע מה? היום אין אפילו את הימין של השמאל של פעם. אבל צריך להיכנס, להסתגל למצב. אבל יוסי, אתה יושב שם במעל, ומה, מה, מה אתם מצפים? מה צריך לקרות? תראה, אני עברתי את הלשכה, את המשרד שלי, יחד עם הצוות שלי, ל3 ימים בירושלים, כדי להביע סולידריות ולחזק את ה... באמת, האנשים והאנשים היקרות והיקרים האלה, מההתיישבות הצעירה, המאבק הצודק שלהם. אתם צריכים להבין על מה מדובר. מה שמכונה התיישבות צעירה, חלקם זה יישובים בני 20 ואפילו קרוב ל-30 שנה, שאין להם מסיבות פוליטיות לחלוטין, אין להם את ה... או מדיניות כי פחדו מארצות הברית, או פוליטיקות פנימיות, לא השלימו להם את הליכי האישורים. המדינה הייתה מעורבת בעידוד, בשתיקה, במימון של כולם, רובם ככולם, ותוך טלי ססון, אגב, בהפוך על הפוך, תוך טלי ססון כותר את זה בצורה מפורשת ומוכיח את זה. ואז התחילו להכניס כל מיני דברים כאילו משפטיים שמנעו לחבר אותם לחשמל, מים, תשתיות כמו שצריך, ואז אתה מוצא את עצמך במקום כמו, נגיד, חוות יאיר, שקיים 20 שנה בערך, עם 100 משפחות, שהמשפחות שם עושות בימי שישי תורנות של מכונת כביסה, כדי שהחשמל הפרוביזורי, המאולתר שיש לשם, לא יקרוס. יש מקומות שאנשים מגדלים את הנכדים שלהם שם כבר, ועדיין, נגיד, בחוות גידת, שגם קם בערך 20 שנה, סיפר אתמול איתי זר לאסרים וחבר הכנסת שבאו לחזק אותנו שם, שהבת שלו חזרה מפעילות של תנועת הנוער של בני עקיבא, נכנסה לאמבטיה, פורמים, בום, נגמר המים. נגמרו המים, לא המים חמים, נגמרו המים. הוא היה צריך לקחת ג'ריקן שיש לו לשעת חירום, לקחת קומקום, כי מזל שדווקא חשמל לא נפסק באותו זמן, לשים קומקום של מים בתוך ג'ריקן ולשפוך עליה, כי הייתה מלאה סבון, הבת שלו הקטנה. זאת אומרת, הסיטואציות האלו הן בלתי נתפסות, ואתם לא הייתם מאמינים שב-2020 חיים ככה 25,000 אזרחים ביהודה ושומרון. 25,000. ולכן המאבק הזה הוא מאבק שהוא כל כך נכון והוא צודק, והוא פשוט מאבק על עדינות מינימלית, זה לא קשור לימין שמאל. והציפייה שלנו גם מראש הממשלה בנימין נתניהו, גם משר ביטחון בני גנץ, שהסיפור הזה יהיה מחוץ, הפתרון של המצב הלא הגיוני והלא צודק והלא מוסרי הזה, יהיה מחוץ לביקוח. אבל אני חייב לשאול אותך, אתה יודע שאני מסכים עם הדברים, ואני הכי נלחם על השומרון, אני חושב זה המקום הכי אסטרטגי וחשוב שיש לנו כאן, ובלי קשר לאסטרטגי וחשוב, חובתנו ליישב כל פיסה בארץ ישראל, בוודאי בשומרון. אבל, ולתת שם את כל מה שצריך, וזה ברור, ומי שעושה סיבוב הכי קטן מבין את החשוב. אבל באמת, שאלה לגיטימית, יוסי. למה תמיד לפני בחירות? לא. איפה אתם כל השנה? למה תמיד לפני בחירות? איך שיוצאים לבחירות? אופ, אוי, ליד ראש הממשלה. אני מוכן לעבור איתך פעם אחר פעם. יותר מזה, איפה הייתם 20 שנה? לא, הוא נאבק, יוסי עצמו נאבק, אבל אני מדבר על האוהל מחאה ועל הדברים האלה. כל פעם לפני בחירות, אופ, הם מגיעים לשם. טוב, א', תסביר לי, הרי אתה יודע שלפני בחירות לא יכול לקרות שום דבר. א', אם תעקוב ותראה, אף מעל, היו לי 2 מעלי מחאה שלצערי נאלצתי לקיים מול בית ראש הממשלה, אחד אחרי הרצח של הנקין,
שהיה ממחאה גם על הפיגועים של הטרור וגם על הקפאת הבנייה הגדולה שהייתה בתקופה של אובמה, ומת ראש הממשלה אז נתן 15 אישורי בנייה, 15 טבעות ביישובים, ותוקף נביא עדס. הפעם השנייה הייתה לפני קצת יותר משלוש שנים על הכבישים העוקפים, וקיבלנו באמת 800 מיליון לכבישים עוקפים ביהודה ושומרון ותאורה. אף אחד מהם לא היה לפני בחירות, בוודאי שלא. מה שקרה כאן זה שהיה תהליך שאגב הובל במשותף על ידי איש שהוא באמת איש יקר, השר מיכאל ביטון מכחול לבן, שהוא בא והזדעזע והבין את זה, וביחד איתו עם הצער הנגבי ושרים אחרים מהליכוד, ובשלב מסוים, שזה כבר היה אמור לעלות, זה כבר, אז אפילו עלתה הצעת חוק בקריאה ראשונה ברוח הדברים, יש מוכנה החלטת ממשלה שהייתה אמורה לעלות, ואז נכנס לתוך כל הוויכוחים הפוליטיים הרגילים, וזה לא עלה. כלומר, הסיבה שאנשים העיקרים האלו, שאני זכיתי להצטרף אליהם לחזק אותם, אבל אנשים העיקרים האלו מההתיישבות הצעירה, שפשוט נמאס להם, הם ראו, וכל הציבור ראה איך שסוף סוף מגיעים לפתרון האלמנטרי והפשוט הזה, בחטן ממשלה שמסיימת את האירוע הזה אחת ולתמיד, ובמקום זה הם חטפו אגרוף לפנים בגלל הפוליטיקות והוויכוחים. והמאבק הזה כמובן שהוא התחיל לפני הכרזה על הבחירות, והוא גם חייב להסתיים עוד לפני הבחירות, אין שום סיבה שהוא יימשך. ואגב, כל פעם זה יהיה יותר קשה, כי כשהיה מאבק אמרו זה קשה, ואז זה היה בחירות, אמרו בחירות, אמרו אנחנו לא יכולים להיות חשמל ומים, זה 25,000 אנשים, ועוד שבוע אם זה לא ייפטר, יגידו, ביידן, עוד יותר קשה, למה חיכיתם אלה? לכן אין זמן שצריך לחכות אליו. יש החלטת ממשלה, צריך להעלות את זה. לא החלטת ממשלה, הצעת חוק, יש רוב בכנסת, צריך לגמור את האירוע הזה, כי הוא אירוע מביש. זה מביש ש-25,000 איש ביהודה ושומרון חיים בלי תשתיות נורמליות. יש להם חרב כל הזמן על הצוואר שכאילו, כמו שאומרים לגששים, כאילו זה לא חוקי, וזה לא הגיוני, זה צריך להסתיים. יוסי, מי מעכב את זה? בוא נדבר תכלס. איך מעבירים את ההצעה הזאת, ואיך מסדירים את המצב שלהם? טוב, שעות אחת, זה שראש הממשלה, בנימין נתניהו, ימנף את כל מה שהוא יכול מול בני גנץ, כי בסוף הצעות ממשלה עופרות הרי בסופו של דבר, וזה ייגמר. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שתהיה הצעת חוק שמסיים את האירוע, ויש רוב לזה בכנסת. ככה או ככה, אולי יש עוד הצעה שאני לא חושב עליה, ככה או ככה, הגיעו מים עד נפש כפשוטו בסוגיה הזו, וצריך לפתור אותה. אבל אתה יודע שראש הממשלה עכשיו, ואני הכי דורש מראש הממשלה לבנות ביהודה ושומרון, ואני זוכר שכמעט כל תוכנית שאני מעלה אותך לשידור, אני אומר לא בונים ביהודה ושומרון, אפילו שאתה חולק עליי. לא בונים, זה חרטוט, זה חרטוט, כי תמיד אני מזכיר שאצלי ברחוב, אני גר בקריית אתא, בונים יותר מאשר בכל השומרון. זה פשוט הזוי, זה הזיה, המקום הגדול ביותר, מי שלא מבין את הקילומטראז'. אצלך בקריית אתא, ואני גם אמרתי את זה לראש הממשלה כמה פעמים, בקריית אתא המחירים עולים כי לא בונים בשומרון. כי אנשים מגיעים לשומרון... לא, כי אנחנו גרים כאן ויש אולפן ערוץ 20, מעלים את המחירים. זה צריך לקחת בחשבון, אבל לא, בוא נדבר ברצינות, לא בונים ביהודה ושומרון. זה אין ספק שזה ממשלה... בונים הרבה, יש לך הרבה יותר אם היו נותנים... לא בונים הרבה, די מה... יוסי, ביקוש ענק ליהודה ושומרון. יוסי, ביקוש מול בנייה זה משהו אחר. אולם שני מתחילים בבית, אבל אין קשר, אם אין בנייה, יכול להיות את ביקוש עד מחר. אני יכול לבקש עכשיו מרצדס, אבל אין לי לקנות. אמרתי לך את זה פעם, המועצה הזו שומרון גדלה בין 6-8% בשנה. בסדר, אבל יש גם בנייה קיימת. יש גם בנייה קיימת. המחירים עלו ב-7 שנים, פי 3. יש אבל בנייה קיימת, ויש משפחות קבועות שגרות ובונות עוד ליד ביתם, אנחנו יודעים את זה. זה לא שעכשיו אישרו להם. יוסי, כמה יחידות דיור יש ביהודה ושומרון? כמה בנו ב-5 השנים האחרונות ביהודה ושומרון? אני התחלתי לומר... לא, כמה תוכניות אושרו, כמה בנו? אני אגיד לך ככה, בשומרון כל מה שאושר נבנה, מיד. יש גם לצערי דברים שאושרו וכבר היו בנויים. כמה בנו? פפלינוס, מספרים, כמה בנו? אני יכול להגיד לך ככה, וניסיתי לומר את זה מקודם, ואתה אני חושב... פלוס מינוס. אני אתן לך דוגמה מאצלנו שמשליחה על הכל. אמרתי מקודם, מוצא דורות שומרון גדלה בשנה בין 6% ל-8%. בסדר, נולדים, ילודה, הגירה חיובית. כמה בנו? היית מצפה, לא, בבנייה חדשה הרבה. היית מצפה שבגדילה כזו מבורכת, מחירי הנדלן ירדו, כי זה אומר שיש הצפה של אנשים חדשים. ולא הם, המחירים בשבע השנים האחרונות עלו פי 3 לפעמים יותר. וזה מראה לך כמה הביקוש הוא עצום ליהודה ושומרון. מה זה? בסדר, אבל אין מחלוקת בכלל על הביקוש. אנחנו לא בונים פה פוטנציאל, כי יש פה מיליוני דונם ריקים ביהודה ושומרון. בוא, אז מיליוני דונם ריקים. יפה, ולא בונים כלום. לא בונים. אתה מסכים איתי שביחסית לכל עיר קטנה בארץ, בשומרון לא בונים כלום. נכון,
זה הקאס שלי. אז זאת התשובה. אני אגיד לך מה עוד יותר מתסכל אותי. כי היו עכשיו 4 שנים של נשיא אוהד מאוד. נכון שגם הוא לא היה, גם הוא לא בנימין נתניהו, וגם הוא לא נפתלי בנט, ולא גדעון סער, ולא יולי אדלשטיין, גם נכון. אבל נשיא אוהד שלא רצה, לא רצה, וגם פוליטית לא יכל להתעמת עם ישראל בגלל הבייס האבנגליסטי. ומה שקרה כאן ב4 השנים האחרונות הוא פספוס היסטורי. כי אני אמרתי שצריך לעשות תנופת בנייה ולהקים יישובים חדשים גם כשהיה את אובמה. אבל אז אמרו לי, תשמע, ידינו קשורות, הוא נשיא עוין. ומי שאמר שאובמה הוא נשיא עוין ולכן ידינו קשורות, בוודאי שידיו לא היו קשורות אצל טראמפ. עכשיו, אני שמעתי מאותם אנשים שנבחר טראמפ, שמכיוון שהוא כל כך אוהד לישראל, אז אסור להתעמת איתו. אמרתי להם, חבר'ה, אתם לא, זה לא אינטליגנטי להגיד דבר כזה. אמרתם אותו דבר על אובמה. עכשיו, תשמע את זה על ביידן, כי בועז, אין יום טוב לארץ ישראל. תדע לך, זה כמו הבדיחה, הסטיקר כאן מהשנים, יום כן, יום לא, היום לא. ידידי היקר, יוסי היקר, סליחה שאני גונב לך את השאלה עכשיו, דרור, חברי היקר, אבל יוסי, בוא נשים את הדברים על השולחן. כל הזמן חוזרים על המנטרה הזאת, נשיא אוהד, נשיא לא אוהד, נשיא... תגיד לי, שאתה קם בבוקר לעבודה, אתה מסתכל... אני לא מתקשר לבית הלבן, אני שואל... או שאתה מניח תפילין, בדיוק. אז די כבר אם הנשיא אוהד לא אוהד. אנחנו הכנסנו לעצמנו שאם עכשיו יש ביידן, אז אנחנו יכולים לנוח. זו טעות בסיסית. נכון. זו טעות, אתה מחזיר אותי עכשיו עד לבגין. תסתכלו, שיקמו את האף, מה זה מדינה שלנו? וזאת הבעיה, שאנחנו מכניסים לעצמנו את השטויות האלה. אז טראמפ אמר או שהוא אמר? אני חושב שמשהו קרה לנו אפילו ברמה הערכית, כי אנחנו הרבה, מדינת ישראל, אגב, הרבה בזכותו של נתניהו, אבל מאות סיבות גם, היא הרבה יותר חזקה מהתקופה שהיינו אצל בגין, והרבה יותר חזקה מהתקופה שהיינו אצל גולדה. משהו שסיפר לי בזמנו גנדי, שמורי ורבי, דיברנו עליו מקודם, שכשהייתה הפגנה שגוש אמונים עלו על הקרקע, ורבין הרי סלט מגוש אמונים, שלא לומר סנה את גוש אמונים, והוא גם פינה אותם כל פעם וכל פעם, עד אותה פשרת גדול מפורסמת. באחד הפעמים הגיע שגריר ארצות הברית עם מכתב מחאה ממזכיר המדינה האמריקני על זה. אמר לו ראש הממשלה רבין, אני מתנגד אליהם, אבל הואיל נא בבקשה לומר למזכיר המדינה שעניין פנימי ישראלי וסרב לקבל את האיגרת. סיפור היה אחר שהייתה איגרת לחצים על גולדה מאיר מהשגריר האמריקני, היא פתחה את החלון של משרד ראש הממשלה, אז היה אפשר לפתוח את החלון שם, וזרקה אותו מהחלון. אמרה לו, אנחנו לא שואלים את הממשל האמריקני מה לעשות, אנחנו מכבדים אתכם, יש לנו הרבה אינטרסים, אנחנו לא שואלים. ככה עשה בגין עם החלטה ריבונות על הגולן. אבל מה שאמרתי מקודם זה מתקשר עם מה שאמרת. אין יום טוב לארץ ישראל. כי כשהסבירו לי שאצל אובמה אסור לריב איתו, כי הוא עוין, אז אי אפשר לבנות וזה קשה. אותם אנשים הסבירו לי שאצל טראמפ אסור לריב איתו, כי הוא אוהד לישראל, אז אסור לריב איתו, ועכשיו יסבירו את זה על ביידן. בסוף מה שקובע, כמו שאמר בן גוריון, היום אנחנו בסימן של מפאיניקים, זה לא מה יאמרו הגויים, זה מה יעשו היהודים, ובנושא הבנייה ביהודה ושומרון, יש הרבה בנייה, אבל אנחנו מפספסים בענק, כי כמו שאתה אומר, הפרופורציה של הביקוש מצד אחד, של ההיצע של הקרקעות הריקות ביהודה ושומרון, שזה קרוב למרכזי האוכלוסייה, מחיפה והקריות ועד לירושלים ותל אביב ופתח תקווה ונתניה, הוא לא הגיוני. כל התעודות של הבנייה של מדינת ישראל נמצאות שם, או שטייץ וגבם, יש 500,000 יהודים ביהודה ושומרון, אם ייתנו לנו לבנות כמו שצריך, אנחנו נגיע למיליון תוך 5 שנים, תוך 10 שנים. יוסי, אני רוצה גם לשאול אותך שאלה וגם לתת לך עצה בחינם. אתם בערך 20-30 שנה, לא אתה אישי, אבל כל מועצה אזורית שומרון, ובכלל כל מועצת יש"ע וכו', כל הזמן מנסים לפעול דרך הפוליטיקאים. אתם אולי קצת פספסתם ב-20-30 שנה האחרונות, מה שקורה בכנסת זה סוף התהליך, זה לא תחילת התהליך. למה אתם לא מקימים ארגונים חוץ פרלמנטריים, סטייל, רגבים, אבל לא בעניין של בנייה לא חוקית של ערבים, אלא בעד בנייה של יהודים, ולהתחיל להפעיל לחצים, אם זה בעתירות, אם זה להפעיל לחצים על פוליטיקאים, להפעיל לוביסטים בכנסת, ודברים מהסוג הזה. כי זה מה שארגוני השמאל עושים כל הזמן, ולכן הם הרבה פעמים משתלטים. יוסי מפעיל יותר לחץ מכולם, הוא יושב... אבל יוסי, אבל יוסי עדיין... יוסי הוא לא ארגון חוץ פרלמנטרי. יוסי הוא סוג של איזה רשות מוניציפלית. למה אתם לא פועלים בדרך הזאת במקביל, אגב? למה אתם לא פועלים בדרך הזאת במקביל? לא במקום מועצת יש"ע או מועצה אזורית שומרון, אלא במקביל, באמצעות ארגונים חוץ פרלמנטריים, ולהפעיל יותר לחץ, יותר לוביסטים, וגם עתירות אם צריך. תשמע, הפגיעה בכבוד האדם וחירותו ב-25,000 משפחות האלה, זה דוגמה קלאסית. טוב, עכשיו אני אשאל אותך בדיחה, למי נפנה? לבגאצ'ה? מני מזוז יעזור לנו בזה? לבני גנץ, לבני גנץ. עדיין, אבל אם אתה, מזוז ברוך השם פרש, אבל עדיין, אם אתה חושב על הצעד הזה, זה לא רק העניין המשפטי, זה כלל העניין המשפטי, כלל העניין החוץ פרלמנטרי, באמצעות לוביסטים. אני חייב לומר שאני מקבל את הביקורת באהבה, אני שהתלמדתי הרבה דברים מהגירוש,
היו מספר דברים שלמדתי, קודם כל שהדבר המרכזי הוא המסות, ולכן מועצה אזורית שומרון נאבקת על הבנייה ועל הכבישים, ופיתוח התעשייה, אם זה בדובאי או בכל מקום אחר, משום שזה משהו... ככל שיש יותר, קשה לפנות. אי אפשר, זה הדבר, וצריך שזה יהיה גדול וחזק, להשאיר בכבישים טובים, ותאורה טובה, והרבה בתים והרבה אדמות, שזה בעצם העתודות של ההתיישבות, זה האדמות של ההתיישבות הצעירה, ולכן יש את המאבק עליה, אגב, גם משמאל נגדם, כי הם מבינים את זה כמו שאנחנו מבינים, שזה העתיד של ההתיישבות. אבל לצד זה, כדי להגיע לשם, כשכל הוקטורים, כמעט כל הוקטורים של הלחץ הבינלאומי, מופנים כדי להשמיד את המפעל הזה שנקרא מפעל ההתיישבות ביהודה ושומרון. אני הבנתי מהגירוש שצריכים לייצר מנוסים חדשים, וצריכים לייצר מאזני כוח חדשים. לכן, לדוגמה, אני מאמין בלהיות שותפים במפלגות. אני אישית התפקדתי לליכוד, והסגן שלי התפקד לבית. כל אחד יעשה מה שהוא מאמין, אבל צריך להיות, לבנות בניין כוח לארץ ישראל, פוליטי, לבדות בניין כוח מדיני בחול, ולהיות שותפים. איפה שאתה מתפקד, אתה שותף. זה לא מצחיק, זה לא, אתה לא מפחד. אז אני רוצה לקחת אותך. הדבר השני, אני הבנתי שצריך לייצר דברים חוץ פרלמנטריים של, כדוגמה, הסברה, שאנחנו עושים המון המון פעילות בנושא הזה. אני מזמין גם אותך לבוא לבקר אצלנו. כולל בחול, יוסי. כולל בארץ, כולל בחול, סיורים, גם למצוות דת קהל מקבלי החלטות מארץ ומחול, סיורים לציבור רחב, זה נקרא שומרון נעים להכיר, ויחד עם שיתוף עם מרכז סיור ולימוד שומרון. ואנחנו מערכים, עוד מעט אנחנו מגיעים למטייל ה-500,000 במסגרת הפרויקט הזה. אנחנו כמובן שתומכים ברגבים, תומכים באמנה, תומכים המון המון גופים שעושים המון פעילויות, אבל צריך יותר. פה אנחנו יכולים ללמוד מהשמאל, אתה צודק? כי השמאל בנה מערך של NGO עם המון המון כסף ביורו שלנו אין לצערנו, והוא הופך עם היורוים האלה, הקרן ישראל החדשה, גופים אחרים. זמננו אף, אני חייב רק עוד דבר אחד. אתמול עם האישור הזה של 800 יחידות דיור, שוב אני אומר, טיפה בים, ברבע רחוב שלי יש יותר, וזה בכל השומרון, אבל בסדר. אבל טל מנשה, שזו נקודה חשובה שנאבקת עליה, ואני יודע גם שהגעת למשפחה הראשון לבשר להם, נכון? למשפחתה של אסתר, זכה לברכה. כן, האמת שזה היה לי מאוד מרגש אתמול, כפול. א', בגלל הבשורה החשובה, וב', כי אני לצערי לפני 3 שבועות, גם שאלתם אותי על זה, נאלצתי להגיע להם בלילה יחד עם הרב האזורי, עם הרב היישוב, בדיוק, עם הרב עוזיאל ועם עובד סוציאלי, ולהודיע להם את הבשורה הקשה והנוראית, ואתמול להתקשר לבנימין, האיש האצילי והיקר הזה, בעלה של אסתר, השם יקום דמה, ולהודיע לו שהבקשה שלהם, השלב הראשון שלה להוסיף אור, להוסיף בנייה, מתממשת ויש אישור מדיני להפקיד, לשלב של ההפקדה של הטאבה, השלב הראשוני והחשוב של הטאבה של 107 יחידות שכמעט מכפילות את היישוב, שהיה תקוע, אגב, גם הוא חלק מהיישובות הצעירה, שהיה תקוע כל כך הרבה שנים בלי אישורי בנייה. זה היה דבר שהוא מרגש. אני אמרתי לו, זה לא, אני לא יכול לנחם אותך, אני לא יכול להחזיר לך את אסתר, אבל אני יכול להגיד לך שאנחנו, מה שאתם דרשתם וביקשתם להוסיף אור, אנחנו זוכים עכשיו, אנחנו נוסיף אור ונכפיל גם את היישוב בגודל שלו. ואז הוא אמר לי שהוא מאוד מאוד מתרגש, ובמידה מסוימת זה לא, גם זה לא מחזיר אותה, אבל זה קצת מנחם שהוא רואה שהמדינה זזה לכיוון חיובי של בנייה מתוך אותו אסון, דווקא מתוך אותו אסון נוראי. אני אמרתי שידעו כל אומות העולם, במיוחד המנוולים האלה מהרשות הפלסטינית, הברברים האלה, הרוצחים האלה, שידעו שכשיהודיה נרצחת בשומרון, השומרון גדל. ואני אמרתי לראש הממשלה, אם כשהיה את הפיגוע חילקו כנאפה בג'נין ובשכם, אחרי שאנחנו נכפיל את היישוב וידעו שזה בגלל הפיגוע, הם יפסיקו לחלק כנאפה. יוסי דגן, יושב ראש המועצה האזורית שומרון, אני מאוד מודה לך על הדברים. שנדבר רק על בנייה, רק על בנייה. רק על בנייה ורק על סמכות. אמן, אמן. תודה רבה והמשך יום שקט. אנחנו, דרור, נצא להפסקונת קלה. אחריה גם נראה את הרעיון עם סמוטריץ' שעושה גלים בימים האחרונים. אני בטוח שאתה מסכים איתי שמדובר בבחור חיובי, פוליטיקאי חיובי. מאוד אינטליגנט. כן, מאוד, מאוד. איש חכם. השאלה אם הוא הולך עם זה עד הסוף. אני עוד עדיין משאיר לעצמי ככה את המחשבה שבדקה האחרונה זה עוד יכול לחבור חזרה ל... בנט, אבל הוא אומר שזה כבר גמור, אבל בוא נראה לאן זה הולך. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים כאן לאולפנינו בקריות, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו. דרור, דיברנו קודם מילה על סמוטריץ', רגע לפני שנראה חלק מהרעיון איתו אתמול. אתה יודע, לפחות לפי הקולות שהוא עושה, one way ticket, הוא הלך לכיוון הזה, לא מתכוון לחזור, אומר שהוא הולך להכין, להציג רשימה מעניינת של אנשים, וקרה עוד דבר, שדווקא אותו רק העיתונאים שבפנים יודעים, אתמול באזור 9-10, משהו כזה בערב, אפילו קצת יותר מאוחר, נפתחה קבוצת וואטסאפ של המפלגה, והכניסו אליה לתוכה עיתונאים
כדי לדברר הודעות. עד אתמול זה לא קרה. מזכיר לך שביום שישי שעבר כבר המפלגה הוצגה, הרשימה החדשה, ואתמול כבר פותחים קבוצת וואטסאפ לעדכונים, שזה כבר מראה שהנה אנחנו בנתיב אחר. תראה, לדעתי זה תרגיל של מסע ומתן. סמוטריץ' ובנט במקביל כרגע יערכו כל יום יומיים סקרים לראות מה מצבם. אם סמוטריץ' יראה שהוא עולה לאזור בטוח של 6-7 מנדטים לפחות, ובנט גם ניצב באזור ה-12-14 כמה שהוא יקבל שם, אז המצב יישאר ככה והם ייפרדו. אבל אם הם יראו ששניהם מתחילים לרדת ואין באמת לפילוג הזה אין שום תוחלת, אז הם בסוף יחזרו. אהבתי את מה שאתה אומר, אבל אני אוסיף על זה עוד משפט. אם סמוטריץ' יראה שהוא 6-7 מנדטים, זה לא משנה מה בנט יראה. סמוטריץ' לא יחזור. כן, הזדמנות אבל... היחידה שלו להוביל מפלגה, להיות מקום ראשון, היא מפלגה שיושבת בכנסת. כן, אבל צריך לזכור שגם השבעה מנדטים חודשיים לפני הבחירות זה קצת, קצת עדיין באזור מסוכן. אני לא בטוח במפלגות שיש להן, שאמור נזכור... להיות להן בייס, אני, שכי שמה לא משנה. נכון, אבל בוא נזכור גם את הימין החדש, איזה בז היה סביבם ועוד. בוא נראה, יכול להיות שבשישה-שבעה מנדטים הוא ישיג מבנט הרבה יותר שריונים, יכול שלא. מה שנכון לכרגע זה שהם יבדקו כל אחד מה מצבו, ולפי זה הם יפעלו. אני זוכר שלפני הבחירות של, שאתה מדבר על הימין החדש, עם הבאז שהיה, שלא עברו את אחוז החסימה, אז לפני הבחירות אמרתי בערוץ 20 שהם לא עברו את אחוז החסימה. אני חושב שהייתי הבודד שאמר את זה, כי הסקרים היו, לא אני חושב, הייתי הבודד שאמר את זה, ואני חטפתי מהם, מה אתה אומר, מה אתה זה? אמרתי להם, תשמעו חבר'ה, אני לא יודע הסקרים, אני מסתכל על הרשת החברתית. וברשת החברתית אין ימין חדש, אין, אתם לא קיימים, אמרתי להם. אתם לא קיימים, לא... פה ושם איזה קול, וזה גם נראה איזה בוט כזה, איזה מישהו שנשלח מתוכם, אתה יודע, תמיד להגיב, אתה זוכר מה... אותו דבר היה עם פייגלין, הרי אם אתה זוכר. גם פייגלין. גם פייגלין, אמרתי, לא יעבור את אחוז החסימה, כי ראיתי כל פעם את אותם אנשים, התגובות שזה כמו רובוטים, ממלאים את הרשת, פייגלין, פייגלין, והבנתי שלא יהיה לא זהות ולא ימין חדש, והנה לא עברו את אחוז החסימה, ולכן צריך להתבסס באמת לראות מה, להרגיש את העם, אבל כשאתה מרגיש, מה שסמוטריץ' דיבר על כך שהוא הולך לכיוונים האלה, ראית ברשת החברתית, בימים האחרונים אתה רואה כאילו את הצורך של האנשים, וואו, בבונה זה מעניין, זה פתאום מחזיר את הציונות הדתית לקדמת הבמה. ואני לא מדבר עכשיו על איכות, אנחנו לא יודעים מי האנשים אצלו בכלל, אבל אנחנו מדברים על הרעיון. סמוטריץ' לזכותו יאמר שהוא באמת מציג קצת משהו שונה, משהו חדש, זאת אומרת ציונות דתית קלאסית, אפילו חרדלית כזאת, וזה לא בנט או שר שזה די עוד מאותו הדבר, אבל גם תלוי בחיבורים. אם סמוטריץ' יעשה חיבור... שיהיו שם גם לא חרדלים, אני כבר אומר לך. לא, ברור, אני אומר, הוא מוציא את הרעיון. מעניין אם הוא גם יתחבר אולי למישהו אחר, אולי לעוצמה יהודית, שזה גם יכול להוות משקל. אבל זה, אז אנחנו נשמע, אחרי שנראה את הרעיון, אנחנו נפנה לאיתמר בן גביר ונשמע מה דעתו על הדברים, ואיכן עומדים הדברים, ולדעתי אין שום חדש. אבל נשמע את זה אחר כך, בואו נראה את החלק מהרעיון, חלק ארוך מהרעיון שקיימנו אתמול בסיפור המרכזי, רל סגל ואני יחד עם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', הנה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. ממפלגת הציונות הדתית. כבר לא ימינה. תגיד לי, בצלאל, זהו נגמר הסיפור, הרומן נגמר? שוב, אני לא גמרתי שום רומן. אני לא זזתי מילימטר מאיפה שאני עומד 5 שנים בפוליטיקה. לא באתי לפוליטיקה כדי להיות חבר כנסת, לא באתי כדי להיות שר, הרי יכולתי. עשתה לי, הציע לי, בוא, כנס, קבל שר, יכולתי עכשיו לצאת לחופש חודשיים בדובאי, לתת לו נהל את הקמפיין, לחזור הישר ללסקת השר. יש לי אחריות על הכתפיים לקדם ערכים של הימין ושל הציונות הדתית. וזה בזהות היהודית של מדינת ישראל, בשבת, בכשרות, בגיורים, בחינוך היהודי, בחינוך הדתי, כל שלל מפעלי החינוך והחברה והרווחה של הציונות הדתית, יש לי אחריות לתיקון מערכת המשפט שנתניהו, שאתה כל כך מעריך, לא עשה במשך 13 שנה. יש לי אחריות להתיישבות ביהודה ושומרון להסדרתה, ועכשיו שמענו היום... לפני שנכנסת רגע, שמענו היום שנתניהו הולך להסדיר מאחזים של ערבים בשטחי סי ביהודה ושומרון, ולא חס וחלילה של המתיישבים ביהודה ושומרון. זאת האחריות שלי. זאת האחריות של הציונות הדתית, אגב, שמאז קום המדינה יש לה מפלגה דתית לאומית שהייתה תמיד המצפן והמצפון של כל ממשלה. אז למה נכנסת פעם קודמת? בכל ההקשרים... אתה ידעת את כל הדברים האלה קודם. גם אמרת, תקפת את בנט אותו דבר לפני הבחירות הקודמות. חברים, לא תקפתי. ואתה יודע מה, לא התקפת. לא תקפת על המאמר הזה שבנט כתב שבעוד 50 שנה לא צריך כיפות, הולכים ל... עושים קידוש והולכים לים בשבת. לא אתקוף גם עכשיו. אני מביע את דעתי. בסדר, תקפת פוליטית. אני לא אתקוף גם עכשיו. אמרתי שוב, אני לא זזתי מילימטר מעמדתי. נפתלי קיבל החלטה עקרונית, שהוא לוקח על עצמו כרגע אחריות לשיקום על כלכלה, שם הכל בצד, הוא מודיע שהוא שם הכל בצד, מנסה לבנות רשימה, שגם אם הוא ירצה לחזור בו אחר כך ולהחזיר דברים מן הצד אל המרכז, הוא לא יוכל, מכיוון שאם יהיו אנשי שמאל ברשימה כמו אבואה ואחרים, כנראה הוא לא יצליח לעשות את זה. זאת החלטה שאני מכבד אותה, אבל אני אומר לך יותר מזה. זאת אומרת, זה אנשים שאתה לא מוכן לקבל ברשימה גם אם עשה את חברית שלך? רגע, זה לא שאלה שלא מוכן לקבל. לא, אני שואל ברצינות. בועז, שנייה. אם הוא יקבל את התנאים שלך. זאת לא שאלה של תנאים שלי. אם אתה מחליט שהמחויבות שלך, ואני אגב לא מקבל את זה שמבטיחים דבר אחד, עושים דבר אחר, אני
אני משתדל להיות הוגן בפוליטיקה, וגם נפתלי ישמד זה, לכן אני מאמין לו. אם הוא אומר, אני הולך לטפל רק בכלכלה, ואני מביא איתי ברשימה אנשים שיטפלו בכלכלה, ואני רוצה להרכיב קואליציה אחר כך גם שתטפל בכלכלה, אפשר להרכיב קואליציה שתטפל מצוין בכלכלה עם חולדאי, עם לפיד, עם ליברמן. אם אני רוצה אבל להקים קואליציה שתחיל את הריבונות ביהודה ושומרון, לפחות תסדיר את היישובים, את 20 אלף תושבים שלא מקבלים שירותי מים חשמל בסיסיים. אם אני רוצה קואליציה שתעביר את פסקת ההתגברות, ותשנה את השיטה של בחירת השופטים, ותשנה את בחירת היועצים המשפטיים, ותפצל את תפקידיו של היועצים המשפטיים בממשלה, ותעשה את כל הדברים החשובים האלה, וכמובן, בוא, אתה יודע, המחשבה הזאת שאפשר לשים הכל בצד, זה לא מחזיק מים. קיבלנו אתמול פסק דין של בג"ץ שמחייב להכניס חמץ בבתי החולים הציבוריים במדינת ישראל בפסח. חוק הלאום נמצא עכשיו על, כן, על הקרביים שם, על המנגן של בג"ץ. מה יקרה אם בג"ץ יפסול את חוק הלאום? נגיד, רגע, רגע, אנחנו לא מתעסקים עכשיו שנתיים רק קורונה? איזה קואליציה אתה מרכיב? רגע, רגע, ברגע שנפתלי, וצריך לומר את זה, אני לא זזתי מילימטר, לא פיצלתי. אבל לפני זה אמרתם את הדברים האלה שעשו? כי לא עשיתם גם ככה. אז מה זה משנה אם אומרים? הנה, אתה אמיתי. אני שואל ברצינות. מי בכנסת ה-20? מי במפלגת ימינה נאבק על השבת? יקירי. או על הגיור, או על התשמויות. לא נאבק. לא, באמת, כאילו, שנים אתם כבר לא במשחק. אתם לא מדברים על זה בכלל. מי שהעביר את חוק ההסדרה, הייתי אני, וכשהתחלתי עם זה חשבו שאני סהורי לחלוטין. מי שהעביר את חוק האיסור על כניסת פעילי BDS לארץ, זה עבדך. זה לא קשור לציונות הדתית, אני מדבר על ציונות דתית. גם בציונות דתית. אתה יודע מצוין שבכנסת ה-20, מי שהוביל את כל המאבקים, כדי לשמור על הסטטוס קוו אגב, ואתה יודע, אתם רוצים, בואו נעשה דיון, לא עכשיו. תזמינו אותי לתוכנית על דת ומדינה, כי כולנו נגד כפייה דתית מצד אחד במרחב הפרטי, אבל כולנו בעד פרהסיה וזהות וציוויון יהודי למדינת ישראל, אפרופו חוק החמץ. הרי, אתה יודע, הציוצים והתגובות שהלכו בימים האחרונים, מה אכפת לכם? כל אחד חייב ותן לחיות. לא נכנסנו לאף אחד הביתה. האיסור על הצגת חמץ במרחב הציבורי במדינה היהודית בא לשקף את החשיבות של בר. כל פעם שהזמנו מישהו מהמפלגה שלכם, של ימינה, לבוא לרעיון, אל תדברו איתנו על הטאבים, אל תדברו איתנו על השבת, אתם מבקשים לא לדבר איתם. אז אני מעולם... אמרתם במפלגה, לא אמרתי אתה. דבר כזה, אבל אני אומר לך יותר מזה. בוא, אל תהיו צבועים, בסדר? כן. כי הליכוד פי אלף יותר גרוע בדברים האלה. הוא לא מצהיר, אבל הוא לא מצהיר, זו מפלגה ציונית דתית. אז אני לקחתי את האחריות הזאת בכל החמש שנים האחרונות, גם בכנסת ה-20, ובוא, אז אתה יודע את זה, המלחמה, בואו, רק עכשיו, רק עכשיו, אני נלחמתי לבטל את הכנס שקיבלה קבוצה של כדורגל בנתניה, על זה שהשחקן שם סיירב להתראיין בשבת, זה קיבלו כנס מההתאחדות, נלחמתי על זה והצלחנו לבטל את הכנס. הובלתי את המאבקים האלה בכנסת ה-20, הובלתי אותם בתקופה האחרונה גם מהאופוזיציה, ואני הוביל אותם בעזרת השם. אבל הם אומרים שזה הכל כיסולוגיה. בעצם אם אני מבין מימינה, אם הייתי... תן לי שאול שאלה, בחיית, אני יודע, תראה, אנחנו לא שותפים כמוך, ובאמת, אתה לא רהוטים כמוך, אז תן לנו בכלל, אתה יודע, אתה... הם הרבה יותר חכמים. לא, אני צריך את המחשבה לנסח, אחרת אני יוצא אילג. תראה, הם אומרים, החבר'ה שם, בימינה, שהיית שותף, שאתם אומרים, עזוב, זה לא אידיאולוגיה, זה כיסאולוגיה. אם היו נותנים לך את, את השלישייה שלך בשמיניה הראשונה, מה? אתה היית שם. מה, יש לי שלושה, יש לי למי לסדר כיסאות. שוב, אם הייתי רוצה כיסאולוגיה, הם הבטיחו לי כיסא. הם אמרו לי בצלאל, תמכור את הציונות הדתית. אז אתה אומר שזה גמור. תמכור את הערכים שלך, תמכור את מה שאתה מאמין, קח כיסא. אז אתה אומר את זה אם... תקבל אתנו כיסא, תקבל התחייבות לשר תחבורה, ותמכור את מי אתה ומה אתה ואת הציבור שאתה מייצג. אם בנט לא משנה נתיב, ולזה, זה גמור הסיפור. אני לא מוכן. עוד פעם, אם הייתי מחפש כיסאולוגיה, יכולתי לחתום איתם. תגיד, אתה חושב שבנט... ללכת, אמרת לך לחופש. אני שאלת לך שאלה. אתה חושב שזה מגולומניה? נגיד, אני הולך על ראשות ממשלה. יש לו סיכוי להיות ראש ממשלה? לא, תקשיב טוב. תקשיב טוב. לא, אתה, אם אתה... הוא היה לו סיכוי, הוא היה יוצא ממנו. תקשיב טוב. כן. בסדר? ואני שונה בעניין הזה ב-180 מעלות מהרבה פוליטיקאים שראינו בימים האחרונים. בנט היה חבר וישאר חבר. יש לי הערכה מאוד גדולה אליו. אני חושב שיש לו יכולות גדולות מאוד. הוא אומר אותו דבר אליו. הוא בחר את דרכו, ואני מכבד אותה, ולא תשמע ממני מילה רעה. אבל אני נשאר נאמן לדרכי, שהיא לא דרכי שלי. בסדר? היא דרך של ציבור גדול שאני מייצג, קודם כל הציבור הדתי. אני חושב שיש ציבור חרדי גדול שמתאים לא הדרך. אתה לא פוסל אף דתי? יש ציבור חילוני ומסורתי, לבועז אין כיפה על הראש, אבל הוא מחפש מי שילחם לו על השבת, הוא מחפש מי שילחם לו על הזהות היהודית, הוא מחפש מי שילחם על תיקון מערכת המשפט, ואתה יודע, למרות שאתה תומך בנתניהו, שהוא לא עשה את זה והוא לא יעשה את זה, אם אנחנו לא נכריח אותו בכוח לעשות את זה, זה לא יקרה, או כל אחד אחר. אני גם תומך בך, מה אתה זורק לי את זה? טוב, תומך בנט, אל תהיה, כאילו, אל תהיה כמו, אתה יודע מה אתה עושה לי עכשיו, וזה, טוב, לא אכפת לי שנפתח את זה. אל תהיה כמו מרואיין מהשמאל שבא ואומר, אתם הביביסטים, לא אהבתי את זה. לא אהבתי את הטיעון. אני אמרתי את המילה? לא, כי זה ככה נשמע. אתה תומך בנתניהו, וזה בסדר. אני חושב... אני רק מסביר לך שיש ציבור גדול מאוד. גם אתה תומך בנתניהו. לא דתי, שיתמוך בנו.
מכיוון שהוא רוצה את סולם הערכים שאנחנו מציבים בחלון הראווה, ורוצה את ההתחייבויות, אבל אתה מדבר על כל הציבור הדתי. למה אתה פוסל את איתמר בן גביר? אני לא פוסל אף אחד. אתה מדבר איתו, אתה מתכוון לשבת עם איתמר בן גביר? לא התקדמתי, הסכמתי. בוא תראה איך אתה עובד. אתה מתכוון לדבר איתו? אני הולך בעזרת השם בימים הקרובים, וזאת המשימה הגדולה, להרכיב רשימה שתכיל סקאלה כמה שיותר רחבה מהציונות הדתית לכל הכיוונים, כדי שכולם ירגישו בבית. ובלבד שהמחנה המשותף של הבית הזה הוא ערכי, הוא לא פרסונלי. אני אמרתי בנאום שבו השקתי את הציונות הדתית, אני לא כוכב, אני לא שם את עצמי במרכז, לא תראו את הפרצוף שלי מככב במודעות, סמוטריץ', מלך העולם, לא יקרה, כי אני בורג קטן. אני מחזיק דגלים גדולים, אני מייצג דרך גדולה, ובועז, כל מי שרוצה להיות שותף לדרך הזאת... איתמר רוצה להיות שותף, אתה תפנה אליו? כל מי שרוצה... בוא, הרי תגיד שם אחד, אז... אבל לא, אבל זה בן אדם שיש לו קצת קולות. כל... אתה הרי צריך קולות, זה לא שאתם יושבים עכשיו... אני לא צריך שום דבר, אמרתי לעצמי, יכולתי לסדר מזמן בשקט אצל נפתלי או בהצעות אחרות שקיבלתי, זה לא הנקודה בכלל, בסדר? כל מי שרוצה לבוא ולהרים את הדגל הזה, ואגב, זאת משימה קשה. זאת משימה קשה. אתה לא מפחד? הרבה יותר קל? לא. אתה יודע, בוא נגיד את האמת. בסוף, בסוף, יכול להיות שאתה תלך להרפתקה הזאת, בסופו של יום לא נשאל. לא, וזה דבר שצריך לקחת בחשבון. יכול להיות שאתה לא תעבור את אחוז החסימה. מפחד אני לא. יש לי אחריות כבדה על הכתפיים. אגב, האחריות הזו, מה שגרמה לי לא לחכות לדקה האחרונה, הרי נפתלי בסבב ב' הודיע מפורש, אני לא מנהל מסעים ומתנים עד 24 שעות האחרונות. סבב ג' לא ניהל מסע ומתן, רק אחרי שבלילה פייגלין סגר לו את הדלת, חזר לציונות הדתית. אני מניח שזו הייתה התנהלות גם עכשיו. חיכה, חיכה, אני שלושה חודשים אומר לו, בוא נסכם קווי יסוד עקרוניים ונתקדם. הוא אמר כאן לפני כמה ימים, שמי שלא יקשיב למה שאני אומר, הוא המנהיג, אתה צריך לעשות מה שהוא אומר, זה מה שהוא אמר פה. אז אני דרשתי שותפות ערכית, לסכם על הדרך. הכיסאות לא מעניינות עוד פעם, הרי אין לי, זה לא שיש לי עכשיו מקורבים וחברים וחברי מרכז שאני צריך לסדר להם ג'וב. אין, אני עכשיו הולך לבנות רשימה, מאפס. אמרו היום ימינה שאתה הורס את הימין. אני אומר שוב, יש לי, רק רוצה לענות רגע על חשש של אחוז החסימה, יש לי אחריות גדולה על הכתפיים. האחריות הזאת לציונות הדתית, לדרכה, לערכיה, למפעלותיה ולצרכיה, מחייבת אותי לא לחכות לדקה האחרונה, אלא לקבל החלטה, להפשיל שרבולים, למצב את המפלגה, את דרכה, לבנות את הנבחרת. תראה, לציונות הדתית יש 100% סטטיסטית הצלחה בלעבור אחוז חסימה. גם בסבב א', כשנפתלי פרש, היו לו 16 מנדטים בסקרים, הציונות הדתית לא עברה את אחוז החסימה, כולנו זוכרים איך זה מסתיים. והסיבה היא פשוטה. בשונה ממפנגות, שאתה יכול לדמות למניות בורסאיות, עולה, יורד, נחתך, גדעון נכנס, יורד בחצי, הוא חוזר, זה חולדאי, הציונות הדתית היא נכס מוחשי, סוג של נדלן. יש ציבור, יש קהילות, בתי כנסת, אם הולכים אותו, אם מאחדים אותו. הורים, בוגרים, המון חרדים שמתחברים, המון אנשי ימין לא דתיים שמבינים שכל ממשלה שלא תקום, יעמוד בראשה נתניהו, יעמוד בראשה גדעון, יעמוד בראשה בנט, כל ממשלה שלא תקום, חייבת את הכנף האידיאולוגית, הימנית, הנחושה, ויצביעו. ולכן, ואני אומר לך שעשיתי מחקרי עומק, בוא, אני עובד אחראי, בדקנו את ההגדים, את ההזדהות, את הערכים, את המסרים, מה אנשים לא בדקנו כדי להתאים את המסרים. אני לא קורא סקרים, ומה שהציבור רוצה לשמוע זה מה שאני אומר. בדקנו, לדבר הזה יש קונים. לאמת, כמה שהיא קשה, מה זה במספרים יש קונים, פחות או יותר? לאמת. בוא, אני לא אוהב, לא, אבל אתה יודע, יש כיוון שאתה בונה עליו. אני מעריך שאפשר לסיים את הבחירות האלה עם 6 ו-7 מנדטים שרוצים ימין דתי ברור. טוב, זה חלק מהרעיון היה, גם זה קטע ארוך, אבל הרעיון היה כפול בזמן, כי באמת היה מעניין אתמול לדרור לשמוע אותו. אם זה עד הסוף, זו שאלה מעניינת, שאלה גם מה זה יעשה לבחירות האלה. עוד מעט אנחנו נהיה עם יעקב ברדוגו כאן, ונשמע ככה ניתוח גם של העניין הזה של סמוטריץ' ובכלל מה שקורה, אבל דרור, אתה רואה בשורה התחתונה, הוא אומר את שלו, אין ספק שסמוטריץ' בדיבורים בוודאי אלוף, לא תמיד במעשים, גם צריך לומר את זה על השולחן, כי אבל יכול להיות בגלל שהוא היה בבית כל פעם אחר, ולא עם הכובע של, כמו שהוא רואה שצריך להיות, זאת אומרת, לא הוא קבע, לא הוא יכל לתת את הטון, וזה בעצם מה שקורה עכשיו עם המהלך הזה של מול בנט, כי להיות סתם איזה עוד גלגל ברכב שבקושי נוסע, הוא לא מוכן להיות. הוא צודק, תשמע, יש לו את הערכים שלו, הוא אדם אידיאולוגי. כן. בוא נראה מה יהיה טוב, אז הנה, יעקב ברדוגו, פרשן גלי צהל, מתחבר אלינו עכשיו. בוקר טוב. בוקר אור. אז תפסנו אותך לפני התוכנית שלך בבוקר, אבל קצת סדר, סמוטריץ, זהו, זה נפל לפור? כן, בנקודת הזמן הזו נפל לפור, והמפלגה הזו, מפלגת סמוטריץ, היא מפלגה ש... כבר צריך להתייחס אליה, כי על מפלגה שחיה נושמת,
והשאלה המרכזית, כשסמוטריץ' שם את עצמו כראש הציונות הדתית, האם הוא עכשיו הוא מחבר אליו את בן גביר, האם הוא עכשיו הוא מייצר חיבורים נוספים, כי בוא נודע על האמת, בצלאל סמוטריץ' הוא לא נער הפוסטר המלא מלא של הכיפות הסרוגות, כן? הוא חרדלי, וצריך להתייחס, יש פה, אני את האמת לא כל כך אוהב את ההיפרדות הזו, אני חושב שהצלקת של הסיבוב הראשון עדיין קיימת בפני כל מי שהוא איש ימין, כל מי שרוצה שהציונות הדתית ורוצה שהליכוד ורוצה שהמערכת הזו תשחק פה במשחק. אני מקווה שלא ההיבריס קפץ לסמוטריץ' ובפיצול הימין, ויכול להיות, יכול להיות שנפתלי בנט הוא זה שיחק לידיים שלו. אני עוד לא מסדר את הלימון הזה, זה לימון צהוב מאוד וחמוץ מאוד, עוד לא מסדר אותו. יכול להיות שנפתלי בנט יקבל את מה שהוא לא קיבל בסיבוב הראשון. בסיבוב הראשון נפתלי בנט נפרד מהציונות הדתית וסבל, ואני מקווה מאוד שעכשיו בצלאל סמוטריץ' בהיפרדות שלו לא יגרום לנזק הזה. יעקב, אתה מציג צד אחד של המטבע, שזה חשש מאוד מאוד ברור, אבל זה לא איזה סוג של סיכון שאתה יודע, זה או שאתה מנצח או שאתה מפסיד, אתה יודע, כמו איזה קבוצת כדורגל שלא רוצה לשחק על טקו, כי אם באמת סמוטריץ' בסוף יביא את השישה, שבעה מנדטים שלו, ונפתלי בנט יביא את השנים עשר, אולי ארבע עשר, בגלל שסמוטריץ' כבר לא איתו. אפילו את השישה, אתה יודע מה? אם כל אחד מהם מביא שישה, אני קונה, אבל אם קורה לנו מועד א', אחד מביא חמש והשני מביא אפס, נכון, יודע, אז אמרתי, זה סיכון... לשחק על כל הקופה, שחקן בקזינו שמעבר על כל הקופה, בוא נגיד, יש לי קצת יותר מההיברי של השניים האלה לשים על המסגרת. אני קונה עכשיו, ששניהם נכנסים בחמש וחמש, ואני אומר, חמש וחמש, לא אומר לך, איך אמרת, 1-0 קטן. כל אחד מהם נכנסים חמישה מנדטים, אני קונה. אז זה בדיוק מה שאני אומר. אולי זה מה שירבע את המעגל, את הטקו הבלתי נגמר הזה של הבחירות האחרונות. יכול להיות. אולי זה דווקא לטובה. יכול להיות. אם הקשבת לי, אמרתי שיכול להיות שמי שירוויח מהסיבוב הזה, זה נפתלי בנט, כן? זו הזדמנות אדירה שלו להיכנס לציבורים אחרים. בדיוק, ואולי, אתה יודע מה? ובוא נהיה אמיתיים, אם גוש הימין ישיג 60 מנדטים, גם בסוף גדעון סער יכול להצטרף. הרי הוא יבין שאין לו מה חפש בר. למה 60? אנחנו מדברים על יותר, בדיוק. למה 60? אני למדתי ממך. 61. אני אופטימי זהיר, אני אף פעם לא פסימי. ברדוגו, בוא נעשה לדרור כאן קצת סדר. הוא ישווה את זה בתחילה כמו קבוצת כדורגל. אתה תסביר לו שאם ערן זהבי שם, זה משחק אחר, זה תלוי גם מי נמצא איתך. ברור, אם יש לנו את ערן זהבי, ואם יש לנו את מסי, עזוב ערן זהבי, יש לנו את מסי, יש את מסי על המגרש. אתה יודע, כשאני הסתכלתי אתמול על בני גנץ, אמרתי לעצמי, תגיד, איך שלוש פעמים, אתה יודע מה יותר חמור מזה, איך אנשים מגיעים לרמטכלות במדינת ישראל? אנחנו צריכים בהסתכלות לאחור, איך להסתכל, אתה יודע, אחרי שאני מסתכל... אבל אתה יודע איך הוא הגיע לרמטכלות? הוא הרי היה מועמד מספר 4. או 5. 4 לפניו. מה זה משנה? קריירה של התנועה הפוליטיקה שלו. אני צריך להיות מודאג, אני ואתה צריכים להיות מודאגים רטרואקטיבית. לא רק עליו, והוא שיש לו צדדים אפלים, והוא השני שהביא מספר 2 את בוגי ואשכנזי, ותגיד, אנחנו ממש רטרואקטיבית בבהלה, ממש ממש סיפור די גדול, אבל אני חוזר איתך לעניין נפתלי בנט ובצלאל סמוטריץ', איך אומרים, יש פה לימון, שני הצדדים צריכים להוציא לימונדה מזה, ההחלטה של סמוטריץ' אתמול היא, בוא נגיד, היא סמוטריץ'ית, היא קפצה לו, אבל זהו, זה מים מתחת לגשר, ואנחנו צריכים להסתכל מזה, יש סיכוי שזה יביא תוצאה יותר טובה, זה צריך לראות גם איך נפתלי בנט התנהל, ויש פה... יש פה סיפור גדול, יש פה סיפור גדול ויש אפילו גיים צ'יינג'ר. יכול להיות שהדבר הזה של סמוטריץ' אתמול מצד אחד מסכן את הימין, אבל מצד שני אולי נותן איזה תקווה.
אני אוהב לשחק על בטוח, דרך אגב. כשמסי על המגרש, אני אוהב לשים לו חלוצים טובים. אני לא רוצה... היית צריך להיות אוהד הפועל, לא מכבי. בחיים אין סרט כזה. למה אתה הורס את הרעיון איתו עכשיו? אין סרט כזה. טוב, אני מכבי חיפה השנה, אני יכול לדבר יותר מכולכם. כן, יש לכם הרבה דיבור. בוא, אנחנו עוד לא גמרנו סופרים במדרגות. אמרתי בינתיים, אני לימוד ניסיון, 10 שנים אנחנו רק מקשקשים. אנחנו עשינו תקלה בפתיחת העונה, אנחנו לקחנו אבל את האירופית, אנחנו לפניכם בהרבה מקומות, אל תתבלבל. אתם קצת, בוא. אתה רוצה לשנחזור ל-10-0, ל-5-0, תבחר, אני יכול לתת לך תוצאות, אל תתחיל. בוא ניקח את האליפויות, אנחנו לא בני 20, אנחנו קצת... בוא ניקח את האירופה, בוא ניקח את הכדורגל היפה, אתה לא תגמור איתי. בוא ניקח את האצטדיון, את הקהל. קהל שלכם שברק למשחקים טוב. איך מסמוטריץ' הפכנו לפילה לאמור? לא, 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 שמגיעים. אצטדיון שלכם שווה משהו? אצטדיון שלכם חצי מיליון לא רואים כלום. בוודאי, אצלכם כל השנה רק קורונה. טוב, יאללה, עזוב, נו, די. טוב, יאללה, הפסדת במילה. את הדיון הזה למקומות טובים. קח אותנו לבני גנץ. או לנפתלי, או לסמוטריץ', או לאיפה שאתה רוצה. קח אותנו לבני גנץ. מה זה טובים? טובים מאוד. בסדר, יעקב ברדוגו, פרשן גלי צהל, מודים לך באמת על הדברים, תמיד מעניין. תודה רבה ובוקר טוב. תודה, יום טוב. אנחנו הפסקונת נצא, לנו אין ויכוחים כמעט בכדורגל דרור, נכון? יש פערים בין הקבוצות. יש, יש בנו, ניואנסים קטנים. אני מרגיש על הגובה כאן בקריות הבוקר, בסדר, קורה לפעמים. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. איך עושים ככה, אתה יודע, ככה? אני, כשאני עושה ככה, אתה יודע מה קורה לדרור? לא. השעון מופעל, אומר לי, תרחוץ ידיים 20 שניות, ועד שלא מפסיק, הוא אומר לי להמשיך, באמת אמיתי. שעון הקורונה. טוב, מי נמצא איתנו על הקו? הלל ביטון רוזן, בוקר טוב. בוקר אור, בועז, בוקר אור. בוקר טוב, הלל. אז אפשר לומר שמבחינת קורונה, הלל, 9,589 מאומתים, זה בוקר מאוד לא טוב. מאוד מאוד לא טוב, מדובר כמובן בשיא שלילי חדש. כרגע אין יותר מדי מה לעשות, לפחות למערכת הבריאות, לבד לנהל כרגע את המשבר ולנסות לתמוך בבתי החולים, בעיקר בהעברת תקציבים. אבל זה משהו שידעו שאנחנו צפויים אליו, נכון? כי אמרו שתהיה עוד עלייה בתחלואה וזה יכול לקרות, ויש מוטציות וזה, שצריך עוד לצפות שזה לא מאחורינו. לא, ממש לא מאחורינו. ומה שכרגע אנחנו רואים את המספרים הבאמת קשים הללו, מדובר בתוצאה של מה שקרה סביב החגים הנוצריים, בחג המולד בסוף דצמבר, בערב השנה האזרחית החדשה. כרגע המספרים נתנו את אותותיהם. ממשלת ישראל לא הטילה עוצר, לא הטילה סגר, בניגוד למה שעשתה בחגים היהודים. פה כנראה היא חששה ופחדה. וכרגע אנחנו רואים באמת את הנתונים העגומים. אז בוא באמת נספר לצופים, שלמשל בבית החולים רמב״ם, מחלקת קורונה נוספת שנפתחה, נפתחה שם בחניון. כרגע מטפלים שם, כמו לא עלינו, באיזושהי מלחמה קשה מאוד, פשוט בחניה של בית החולים. בירושלים כבר אתמול, בבית החולים הדסה, לא פינו חולים שהיו צריכים להגיע למיון רגיל, ללא קשר לקורונה. ביקשו לפנות אותם לבתי חולים אחרים. אז באמת אנחנו נמצאים על... אני חייב להגיד אבל פה משהו ככה, בין השורות. קודם כל, ברור שיש לחץ בבתי החולים, מהבחינה הזאת שחולי קורונה אתה לא יכול לשים ליד חולים רגילים. זה לא שבתי החולים, כמו שמציגים אגב, בבתי החולים עמוסים וסקנות במסדרון, וכל הסיפורים האלה מסביב, כי זה לא נכון. רוצים תקציבים, רוצים כסף, רוצים לנצל גם את התקופה הזאת, ואני לא אספר על איזה תחקיר אתה עובד, שמצאת איזה נתון מעניין, זה לא לעכשיו, ואתה יודע היטב שמנסים לנצל הרי את התקופה הזאת בשביל לעשות כספים ועוד כל מיני דברים. זה מזכיר לי תמיד כמו בביטוח לאומי, תמיד שבוכים כדי שנקבל יותר כסף, כי כשאתה שואל את מנהלי בתי החולים, אתה אומר, יש צורך בעוד בתי חולים, שמעתי את זה אגב אתמול בתוכנית של ברדוגו. יש צורך בעוד בתי חולים, אומרים לו, לא, לא צריך בתי חולים. למה? כי הם לא רוצים שיבנו להם מתחרים. אז שואלים אותם, אבל אם לא צריך בתי חולים, הרי אמרתם שיש עומסים. זה הסיפור. אז העומסים, או זה שמטפלים בחניון, כי חולי קורונה, אי אפשר לשים ליד אלה שנמצאים במיון הרגיל, שלא ידביקו. פשוט צריך לשים גם את האמת, אתה יודע, לא תמיד לזרום עם כל מה שאומרים בתי החולים. כן, אני איתך. לא, אני באמת אדגיש את זה. מדובר
על תקציבים ועל מחלקות נוספות של קורונה. זה כרגע מה שאנחנו מדברים. באמת, אם אנחנו נסתכל על נתונים של תפוסה בבתי החולים, רואים שבמחלקות הקורונה, בהרבה מאוד בתי החולים, אנחנו הרבה מעל ה-100%, אבל בשאר המחלקות אנחנו נמצאים פחות מהתפוסה המלאה, גם כי אנשים אולי חוששים להגיע, וגם כי באמת בקטע הזה עדיין השירותים הרפואיים נמצאים ברמה גבוהה. אנחנו כרגע מדברים על ההתמודדות עם נגיף הקורונה, יש בתי חולים שיש 6 ו-7 מחלקות, כמו באיכילוב, שזה המון המון. אני יכול להגיד שבתל השומר, בשיבה, נפתחה מחלקת ילדים. חשוב שאנשים יבינו את זה, שיש כרגע ילדים בישראל שמאושפזים עקב פגיעה מנגיף הקורונה. גיל הממוצע של הנפטרים מנגיף הקורונה, מה שהיה בהתחלה סביב הגיל הממוצע של נפטרים במדינת ישראל, היום עומד על 78. זה בערך 4-5 שנים פחות מהממוצע של גיל התמותה בישראל הרגיל. אז באמת הנגיף הזה פוגע, וכמו שאתה אומר, באמת אנחנו גם עובדים על תחקירים נוספים בנושא הזה. אבל כרגע אנשים בבית צריכים להבין שעם כל השמחה לגבי החיסונים, אנחנו כרגע נמצאים בתקופה לא פשוטה, צריך להמשיך ולהקפיד על ההנחיות, כי הקורונה עדיין... טוב, אלאל ביטון רוזן, אנחנו פשוט חייבים להמשיך הלאה. תודה רבה לך על העדכון הזה. רגע לפני שנצא להפסקה דרור ולמבזק, אתה יודע, בימינה הוציאו איזו הודעה, אתה יודע מה, אני אדבר איתך אחרי המבזק. חייבים לדון בהודעה הזאת, כי יש פה גם על סמוטריץ' וגם בתוך ההודעה הזאת יש גם פייק, צריך לומר, ונעשה עוד מעט סדר להודעה הזאת של ימינה. בחצי משפט דרור על הקורונה? תראה, אנחנו, אתה יודע, כמו קבוצה שמובילה 1-0, אנחנו במשלים של כדורגל, 1-0, 2-0, אבל השופט עוד לא שרק לסיום. אסור עדיין לחגוג, ברוך השם, המצב שלנו טוב, אנחנו במצב... או איינדובן, 2-0 מוביל עם אירן זהבי צבע. בדיוק. ואז הורסים לו את החגיגה. בדיוק, אל תחגוג עד שהשופט לא שרק לסיום, גם פה צריך עדיין להיזהר, לא להיות באופוריה, בעזרת השם יהיה טוב. אמרת את המשפט הנכון בסוף, בעזרת השם, הכל מלמעלה. אנחנו יכולים לחשוב מה שאנחנו רוצים, הכל בסוף מסתדר מלמעלה. אז אנחנו גם נסדר מלמעלה את המבזק, ונחזור אחר כך לשעה השנייה, מיד. עוד חוזר הניגון, איתמר בן גביר, עורך דין איתמר בן גביר, עוצמה יהודית, בוקר טוב. בוקר אור, בוקר אור. בוקר טוב, איתמר. תגיד, ראית אתמול ושמעת אתמול את סמוטריץ'? שאלתי אותו אצלנו בערוץ 20 בסיפור המרכזי, האם אתה פוסל את איתמר בן גביר? אחי, אני ברעיון, מתוק, אוהב אותך. אתה, אלו, מה זה הכי אוהב אותך? מה, אנחנו עכשיו חלוקת סלפי וחתימות? לא, אני ברחוב כאן. אוהב אותך, מה אוהב אותך? גם אני אוהב אותך. תשמע רגע, היה אצלנו אתמול סמוטריץ', שוב אני שואל, ושאלתי אותו, למה אתה פוסל את איתמר בן גביר? אבל לא קיבלתי תשובה. מה? לא קיבלת תשובה, לא סתם. תראה, אני, נקודת המוצא שלי שבצלאל גם היום עסוק באיך להתחבר עם נפתלי בנט. סופו של דבר, היו כאן תחצוחי חרבות, הייתה כאן איזושהי אמירה שהנה, אני לא יכול יותר. אני מעריך שבסופו של דבר, אם ימצאו את הדרך להתחבר ביחד, ואני יודע שחייב להיות חיבור, חייב להיות חיבור, באמת, שכל הדברים שבצלאל אומר ברעיונות שלו, הוא צודק בכל מילה ומילה. אבל זה לא יכול להיות עם בנט, זה יכול להיות בחיבור אמיתי, ציוני דתי, ימני, מסורתי, שמייצג את הימין במדינת ישראל. זאת אומרת, מה שאתה אומר בעצם, זה שאתה לא רואה שום סיכוי שבצלאל סמוטריץ' בכלל ידבר איתך? אני לא יושב בבית ומחכה לטלפון בצלאל סמוטריץ'. לא, אבל בוא נשים דברים על השולחן, הרי בשביל להרים פה את הציונות אתה צריך לחבר כוחות. בלי לחבר כוחות, חבל לכולם על הזמן. אני שמעתי היטב אתמול את הרעיונות של בצלאל. כמעט בכל הרעיונות, שאלו אותו פעם אחר פעם, בן גביר, בן גביר, מה עם בן גביר, מה עם עוצמה, מה עם עוצמה? שים לב, שהוא לא סתם לא התייחס. הוא לא התייחס. כי באמת להערכתי, כרגע, גם בבוקר הזה, הוא מכוון מטרה כלפי בנט. עכשיו, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. לא יכולים להרשות לעצמנו שמי שינהיג ויוביל את מחנה הימין, זה אדם
שאגב, יש לי הערכה רבה לבנט, שלא תהיה הבנה, אדם חכם, פוליטיקאי חכם, אבל אדם שאומר בצורה הכי חד משמעית, אני שם את האידיאולוגיה בצד, אני שם את האג'נדה בצד, אני שם את כל הערכים שאנחנו נלחמים עליהם, עם ישראל, ארץ ישראל. אבל אני אגיד לך למה הוא אומר את זה. אבל אני אגיד לך למה הוא אומר את זה, כי כשהוא אמר אחרת, הוא לא עבר את אחוז החסימה. אז עכשיו בוא נלך על קולות של רק לא ביבי, אני אקח את זה לכיוון הכלכלי, ואני אנסה להביא קולות, אחר כך נדבר על היתר, לא? בוא, אז תלמד את הכלל. מי שמדבר לפני הבחירות ככה, אל תצפה ממנו אחרי הבחירות, שיבוא ויעשה מעשים. אתה רוצה שאני אזכיר לך את גנץ? אגב... חסר ככה וככה, כל הפוליטיקה הזאת זה ככה וככה. כן, אבל גם אף אחד לא יוכל לבוא אליו בתלונות. אף אחד לא יוכל לבוא אליו בטענות. הרי גם כשהוא דיבר בנט על ארץ ישראל... כי לא הבטחתי. כן, אני אומר בדיוק. גם כשהוא דיבר על ארץ ישראל ועל תורת ישראל, אתה זוכר כמה טרוניות היה באולפן שלך, ובצדק, על צעד כזה ועל צעד אחר. אז עכשיו כשבנט בא ואומר את הדברים בצורה הכי חד משמעית, אני חף מאג'נדה. אני לא מתעסק באידיאולוגיה, אז אתה מאמין שאם הוא ייכנס ויפרח שם, ויגדל ויבוא עם 10-15 מנדטים, זה יהיה העיסוק שלו, ברור שלו. איתמר, אני מת שתיכנס, איתמר, אני מת שתיכנס פעם אחת לכנסת, נראה איך אתה תפעל עם 5-6 מנדטים. בואו גם לא נעשה עוול למפלגות שיש להם 5-6 מנדטים, כי הן לא באמת יכולות לכפות את האידיאולוגיה שלהן. זה, נשים את זה ככה בצד, ככה זה משל פרלמנטרי, מה לעשות? זה לא אני מדבר איתך, כן. השאלה, איתמר, השנייה רגע, רק שאלה, השאלה היא, אם אתם רצים בכל מקרה, או שאתה אומר, אוקיי, למדתי 3 סבבים, אם אין לי חיבור, כנראה שהגעתי לתקרת הזכוכית שלי, שזה 70-80 אלף קולות, לבד אני לא אצליח, אני חייב שותפים. למי, קודם כל אני אומר תמיד שאני רוצה שותפים. אני מזכיר לך את כל ההיסטוריה של מועד א', שהתחברתי למרות שהציעו לנו מקומות לא ריאליים, והלכנו ובזכותנו סמוטריץ' והרב פרץ הפכו להיות שרים. במועד ב', אני ביקשתי מקום אחד ריאלי לעוצמה יהודית כדי שיהיה חיבור גדול, ובמועד ג', אני מזכיר לך גם את החיבור שעשינו עם הרב פרץ, ומי לתקע למי סכין בגב ברגע האחרון. אני לא זה שהתפלקתי, אני לא זה שהפרדתי, אני לא זה שעשיתי איזה שהם מעשים שהם נגד חיבור, אבל מצד שני אני אומר לך את זה בצורה הכי חד משמעית. כמו שאמרת, עוצמה יהודית זה 80 אלף קולות, 60 אלף קולות, 70 אלף קולות. הם לא ילכו להצביע למפלגות שלא מייצגות אותם. אני רוצה שיהיה ייצוג. תרשה לי לעזור לך, איתמר. אתה מרשה לי לעזור לך לפעמים? לא שאתה צריך כל כך הרבה עזרה. אתה תמיד. אתה לך אני תמיד. אבל לא, אני עוד תקוע במשפט של דרור יקירי, שכאן אמר, לא עברת, אז למה שוב? דרור, למה לא שאלנו את זה את בנט? גם בנט לא עבר. למה לא שאלנו אותו אחרי הבחירות? לא עברת, למה שוב? אתה הורס את הימין, אותו דבר. קודם כל, אני אמרתי את זה שכבר הניסיון הזה נעשה של בנט לרוץ לבד. אבל מכיוון שבנט בסקרים עוד נראה איכשהו, אז... לא, אבל אני אגיד לך, למה אני רוצה. תן לי רק להשלים את המשפט, אני אגיד לך למה אני חותר. מי שעוקב אחר הרשת החברתית, ומי שעוקב אחר... זה מי שמצביע לבן גביר, אם בן גביר לא רץ, הוא לא מצביע לאף אחד, רק שתהיו בעניינים. אנחנו מכירים את האנשים. אני לא מחדש פה שום דבר עכשיו, אני לא אומר לבן גביר תרוץ או לא תרוץ, אני מספר לכם עכשיו את המציאות. טוב, אני רוצה להוסיף על הדברים שלך. עזרתי? כן, כן, אמרת יפה, אמרת, ואמרת נכון, אמרת, וצריך לזכור את הדבר הבא. אנחנו, אני חושב, באמת באמת חייבים להציג כאן משהו שהוא לא קיים היום. אני, סליחה שאני אומר, אני כרגע שומע את בצלאל, באמת אני מסכים איתו על כל אמירה. הבעיה שהערכה שלי, נקודת המוצא שלי, שבסופו של דבר הוא חוזר לבנט, הוא רוצה להגיע קצת יותר עם כוח, קצת עם כוח, אני לא מתעסק בינם לבין עצמם, באמת זה עניינים שלהם. אני כן יודע שכל הדברים שלו, כל הביקורת שלו, כל האמירות שלו, הן נכונות, הן אמיתיות, ודווקא בגלל זה עוצמה חייבת להתמודד, ואני מסכים, בחיבור, לא יודע מי זה יהיה, לא יודע איך זה יהיה, אני עובד מאחורי הקלעים הרבה, אני מקווה שאנחנו נצליח להציג את החיבור הזה למען עם ישראל וארץ ישראל לפי תורת ישראל. מאחר שאתה ממהר לדיון, כי בני גנץ השאיר לכם את בתי המשפט פתוחים, בזכותו הכל פתוח. אז אתה יכול ללכת לעבוד. רק שאלה אחרונה לאיתמר. אין לנו זמן, אין דרור, סלח לי. סורי איתמר. אשלח לו בוואטסאפ, אחר כך אני לא נקריא מה הוא. תודה רבה איתמר בן גביר, אנחנו פשוט צריכים למהר ולהספיק. תודה רבה לך. אני הבטחתי לך שנדבר איתך עוד מעט על הנושא של ימין הדרור, ההודעה שלהם. עוד מעט אנחנו נדבר, אבל אנחנו רוצים גם כאן קצת פן צבאי
אז תעדכנו אותי שם בקונטרול מתי שיהיה לנו את יקירנו קובי פינקלר מחובר, אם נצליח. אבל אולי לפני זה באמת הנושא של ימינה, כי אני רוצה להספיק איתך ולדבר על זה, חשוב לי. תראה, ימינה הוציא הודעה דרור, שאומרת, הפיצול שיזם סמוטריץ' בגלל שלא קיבל מספיק מקומות ברשימה, מסכן את שלטון הימין. זה זכותם לומר. אני מזכיר לך שהם עזבו את הבית היהודי אז ודפקו את כל שלטון הימין. וימינה בראשות נפתלי בנט, זה המשך ההודעה, נפתחת היום ופונה לכל עם ישראל, דתיים וחילוניים, היא תאחד את העם ותשקם את ישראל. עכשיו, שני עניינים פה אני רוצה לדון איתך. אחד, מה זה נפתחת היום? כאילו, מה הייתם בתחפושת? סמוטריץ' חסם אותה. כן, היינו בתחפושת? מה זה הנפתחת היום? אני מנסה להבין. כאילו, זה מין אמירת בלוף כזאת, והכי גרוע, אתה יודע מה אני באמת לא אוהב? אני אפילו ברמה של שונא לראות את זה מפלגות, ובוודאי מפלגה שימנית, היא תאחד את העם ותשקם את ישראל. מה יש לשקם בישראל? למה הבלוף הזה? למה להגיד שהעם לא מאוחד? הרי אין שום הבדל, שמאל וימין זה 200 שנה ככה, שמאל נגד ימין, אין שום דבר, זה שרואים איזה כמה בודדים של הקריים האלה, זה לא העם, זה לא הסיפור, זה אותם קוקוריקו ש-200 שנה אותו דבר, זה מה שיש להם בראש, הם הפגינו גם לפני 20 שנה ולפני 30 שנה, ואנחנו מכירים את הדברים האלה, העוצמה אולי נראית אחרת, כיום רשתות חברתיות וכאלה, אבל אתה גם חושב שהעם הזה מפולג וצריך לשקם אותו וכו'? לא, אני חושב שזה, קודם כל הפילוג הזה, כל הספין הזה של העם מפולג, צריך לאחד אותו, זה חרטה, בוא נהיה אמיתיים, העם היהודי מפולג מקדמת דנא, עוד מיציאת מצרים, היינו מפולגים, וקורח ועדתו, ומי שאתה רוצה. אבל לא הרוב, לא הרוב, לא הרוב. זה לא עניין של רוב, תראה, גם מה זה פילוג? לגיטימי וטוב אפילו, הרי מה זה מפלגה? מפלגה זה מהשורש פלג. אוקיי, יש את הפלג שחושב X, את הפלג שחושב Y, מעולה, אוי ואבוי אם כולנו נחשוב אותו דבר. אתה יודע שבזמן אמת לא עלינו מלחמות או מגפות, אנחנו מאוחדים, אין לנו את הבעיה הזאת. זה שיש בינינו, אתה יודע, אנחנו אף פעם לא מגיעים לסיטואציה, נגיד כמו ארצות הברית, או כמו להבדיל מלחמות אחרות במדינות אחרות. אז זה קשקוש, זו הודעת דוברות. אבל אם לרגע ננסה להתייחס לה, אתה יודע, לא לרובד הגלוי של ההודעה, אלא לרובד הנסתר. מה שהם טענו שסמוטריץ' למעשה חסם, היה איזה סוג של קטם במפלגה הזאת כדי להיפתח לקהלים אחרים. אתה יודע מה? יכול להיות שזה נכון. אבל אני לא אוהב את הדיבור הזה על מישהו שהיה אצלך ואחרי שהוא עזב. אבל אתה מסכים איתי שהמפלגה הזאת כבר הייתה פתוחה לקהלים אחרים ולא עברה את אחוז החסימה. נכון. הימין החדש, זה אותו דבר. בדיוק, אז עכשיו היא פתוחה. זה בלוף. אז עכשיו היא פתוחה, בוא נראה אם הפתח הזה יוביל אליו אנשים או לא. תשמע, גם אל תשכח לא שאני תומך במה שימינה עושים או דברים כאלה, אבל גם אל תשכח שיחסי הכוחות קצת השתנו. תשמע, השמאל מפולג בצורה לרסיסי מפלגות. דברים יכולים להשתנות. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, מצטרף אלינו. בוקר טוב, קובי. בוקר טוב, קובי. בוקר טוב, תשמע איזה יופי לראות ולשמוע, וממש פרשת יתרו, בני ישראל רואים את הקולות וגם שומעים אותו. כן, וכשאנחנו רואים את הרקע מאחוריך ואת השמיים היפים, זה מזכיר לי שיש לי עוד אופניים היום ככה לרכב, זה זמן טוב היום לנצל. אבל אתה יודע, מהחיוכים, בוא נעבור קצת לנושא. יש לך 48 שעות, כי מי מיום חמישי בבוקר? אתה זוכר מי אמר פעם 48 שעות ואיפה הוא נמצא היום? אז בסדר, זה גם מתחבר לנו להכל. כן, כן, לא, אבל 48 שעות... אני הולך לדבר טוב אבל, כי מי עוד 48 שעות שבוע ימים יהיה גשם כל יום. ברוך השם. ברוך השם. בואו נסתכל דרך העיניים של צהל לעבר הגרעין האיראני, מהשרת האורניום. כן, זה לא רק צה, זה כל מערכת הביטחון וכל המערכת המדינית במדינת ישראל. חווינו, זו מילה קשה לומר, כי לפעמים אתה משתמש במילה שיש לה דום משמעות, אבל במשך הארבע, חמש, שש שנים האחרונות הייתה איזושהי תקופת רגיעה. לכן גם הרמטכ"ל הקודם, אייזקוט, יכול היה להרשות לעצמו להסב מאות מיליונים מהתכנון של פעולות כנגד איראן לטובת פרויקטים אחרים. אבל בהסתכלות של מערכת הביטחון, והדרגים המדיניים, וצהל, כל שלושה הגופים הללו, כולל ראש מוסד, שנמצא אגב בוושינגטון עכשיו, תכף נדבר על המילה, כולל כל אנשי המודיעין, כולל כל אנשי קהילת המודיעין האזרחית, מה שנקרא לה במשרד ראש הממשלה, משוכנעים בדבר אחד, שהסכם הגרעין החדש יקום ויצוץ במהרה, שכן המינוי הזה אתמול, של ויליאם ברנס, שמי שהיה שגריר ארצות הברית בירדן, מכיר היטב את כל המזרח התיכון, היה שותף מלא בתקופתו של הנשיא האמריקאי הקודם, ברק אובמה, לכל הפעילות,
ולכן הקו שלו לחדש ומיד את הסכם הגרעין, כיוון שכל תפיסת עולמו, ככה אני שומע מהמקורבים ביותר גם אליו, וגם מדבר עם אנשים שמכירים אותו לאורך כל השנים, תפיסת עולמו של ביידן, תפיסת עולמו של ברנס, ששניהם מתואמים בצורה מושלמת אחד עם השני, שיש לעשות הכל כדי לפתור את בעיית הגרעין בדרכים דיפלומטיות. ולכן המציאות הזאת בצהל מצריכה גם הסתכלות רחבת היקף. הם כמובן מסתכלים על 8-9 הימים הקרובים, האם תהיה איזושהי התפתחות מפתיעה מכיוונו של טראמפ, אבל מבחינת ההבטחה שנתן טראמפ לישראל וביטל למעשה ב-2015-16 את הסכם הגרעין, זה חוזר להיות עכשיו על השולחן. אז בואו ניתן רק קצת מספרים לצופים שלנו בבוקר הזה. איראן כבר הייתה, כדי להגיע לפצצה, קודם כל קצת להסביר משהו טכני, כדי להגיע לפצצה צריכים 1,000 קילוגרם מאושרים ברמה של 90% עם ראש קרבי. ראש קרבי אין להם היום לאיראנים, אין להם גם את ה-90% מאושר, יש להם את הכמות. בשיא היכולת שלהם הייתה להם כמות של כ-8,000 קילוגרם, אבל ברמה של 20%. הם ירדו אז ל-800 עם הסכם ההסכם של הגרעין ופרישת ארצות הברית מן ההסכם. היום הם עומדים בסדר גודל של 2,500 קילוגרם, אבל מואשר ל-20% בלבד. ואין להם את הראש נפץ הקרבי. לכן הפער הוא מאוד גדול. זה לא שמחר בבוקר יש להם פצצה, וגם לא בעוד שנה, לפחות שנתיים. אבל אני אומר בכנות רבה, לא עם בשורות, אנחנו בהחלט נמצאים בשלב מטריד, שבה יצטרכו לעבוד כל הקברליטים, ולא בכדי אתמול נפגש ראש המוסד, יוסי כהן, עם שר החוץ האמריקאי היוצא, פומפאו, מדבר איתו גם על החות'ים בתימן, וזה סיפור בפני עצמו ששווה שנקדיש עליו אפילו פעמה דקות טובות בנפרד, אולי בערב, אולי בהזדמנות אחרת, כי זה גם כן מאוד קשור לישראל, וגם על הסיפור המרכזי של איראן ואל-קאידה. זה שחיסלו את סגנו של מנהיג אל-קאידה לפני שנה באיראן, זה עדיין לא אומר שאל-קאידה פרקה עול. האיראנים ממשיכים בכל דרך, ולכן מנצלים את הימים האחרונים. אז יוסי כהן עושה את זה אתמול בערב בניו יורק, בישיבתו עם מזכיר המדינה האמריקאי מייק פומפאו. מדינת ישראל עושה את זה בדרכים שלה, אבל את שאלתך בראש ובראשונה, בהחלט הנקודה הזאת של הגרעין האיראני, מטרידה. קובי, לפתור דרכים, בעיות מהסוג הזה, בעיות של התחמשות גרעינית בדרכים דיפלומטיות, זה יכול להיות טוב בין מדינות דמוקרטיות, בין מדינות שבאמת יש ביניהן אמון. בוא נגיד שאיראן לא תהיה מחויבת לשום הסכם דיפלומטי אם יש לה מטרה, והמטרה שלה זה להשיג גרעין. האם יש משהו אופרטיבי שאפשר לעשות, אולי עכשיו קצת כללי המשחק השתנו בגלל ההסכמים עם איחוד האמירויות, עם בחריין וכל מדינות המפרץ. האם יש משהו אופרטיבי שמדינת ישראל או ארצות הברית או כל מדינה שוחרת שלום יכולה לעשות משהו כדי לעכב לפחות? יכולה, א', לעכב זה המילה המרכזית. גם כשתתקוף היום. נאמר שהיום בערב, הלילה, מדינת ישראל מקבלת אישור מנשיא ארצות הברית היוצא טראמפ לתקוף. יש לנו את כל היכולת, יש לנו את כל המודיעין. תתקוף, תשמיד, תהרוג, תשבר, תעקר. זה טוב לשנתיים, שלוש במקרה הטוב. אולי לארבע שנים, תלוי בעוצמות שלך. זה תמיד ישתקם. לכן המילה הראשונה שלך גם אולי, ישנה אפשרות, אבל ברגע שעומד לפניך, בעוד 10 ימים, נשיא חדש בארצות הברית לארבע שנים, זה לא פרק זמן של 4 חודשים, זה לא המציאות של ישראל שכל חודשיים, שלושה, ישנם בחירות לצערנו. זו מציאות של 4 שנים, מאוד משמעותיות, לכן אולי הזה יורד מהפרק, כיוון שאם תפיסת עולמו של הנשיא הנבחר החדש, ג'ו ביידן, ומי שעומד לצידו, וויליאם ברנס, שממונה למעשה על כל הפרויקט הזה, אז אנחנו במציאות אחרת. טכנית ישנה מציאות כרגע שאתה רואה את ישראל או ארצות הברית, אני אומר אחרי ה-19 בינואר, אני נסער בכל דבר כי טראמפ זה טראמפ, יכולים לשנות דברים, אבל מ-19 בינואר, כלומר מעוד 8-9 ימים, המציאות תהיה אחרת לחלוטין כאן במזרח התיכון. קובי פינקלר עם הנוף היפה, שאני מניח שזה רעננה שם, מקום רענן על הבוקר. צדקתי רק, תגיד לי? כן, כן. צדקת, כן. 200 מטר ממני זה גם שר הביטחון הקודם, ויש לנו קפה עוד מעט. יש לך קפה עוד מעט. טוב, תמהר, כי אני לא יודע כמה מנדטים יהיו אחרי, אבל אתה יודע, אף פעם אפשר לדעת. אבל לא, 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 לא קפה, לא, לא קפה איתו, קפה, יש לנו קפה מאחורה, נתמחרה בניין הזה שם. אבל עוד משפט, אבל עוד משפט אחד, בועז, נחזור לשליחם.
תשמע, אתה בקריית אתא, אמרנו, אתם פועלים. קריית אתא הרגיל תוצרת ארצנו. אתם פועלים, אנחנו הצווארון הלבן. מה לעשות? אתם כחולים, אנחנו לבנים. אבל עכשיו מילה אחת ברצינות, גם הבוקר, אתה רואה ירדתי קצת, אבל הטרור ביהודה ושומרון לא פוסק. אתמול, 1:20 בלילה, מגיע פלסטיני, משכם, על אופנוע, משליך מטען צד לעבר עמדה של צה"ל, בכיכר החטיבה הדרומית של שומרון, בורח משם. הבוקר זה מתגלה על ידי אמצעים מודיעינים, מפנים את הציר, אבל תאר לעצמך שמכונית ישראלית, משפחה ישראלית שעושה דרכה לקדומים, עושה דרכה, סליחה, לאלון מורה, או להתאמר שם בשעת לילה מאוחרת, או בשעת בוקר מוקדמת כדי להימנע מהפקקים, יכולה בהחלט הייתה להיגרם להם תאונה. ברוך השם, גם כאן נס גדול, אבל הטרור ביהודה ושומרון, כלל וכלל, לא פוסק גם הבוקר הזה. אז עכשיו, לפני שאני אפרד ממך, רק הנה הפריים, זה מה שרציתי שהקונטרול ישימו את הפריים, אמרת לי פועל, אני מחזיר לך, השגריר הטורקי, ככה אתה נראה בינינו עכשיו, אז תודה רבה לך, קובי פינקלר, ובוקר נפלא שם ברעננה היפה. תודה רבה. רק בשורות טובות. תודה רבה. אז אנחנו עכשיו, אמן, חברים, אמן. נצא להפסקונת קצרה, מיד נשוב עם עוד כמה נושאים מעניינים. האולפן הפתוח חזרנו, מצטרף אלינו חברנו היקר, אילן ציון, בוקר טוב. יאלן, בוקר טוב, בועז היקר. בוקר טוב גם לך, ועכשיו אנחנו נשנה ישר מהשמחה לעצבים, מה שנקרא. אני אוהב את עצבן איתך יחד, כל האבסורד הזה של משפט נתניהו. אני חושב שלא צריך לשאול אותך יותר, זה מספיק להגיד לך ככה. כן, אנחנו... מה שקורה עם משפט נתניהו באמת דבר מדהים. אבל אנחנו כבר יודעים, זה דבר שהתפרסם, שלא היה בעצם, אין בעצם אישור בכתב לפתיחת החקירה הזו בכלל. למעשה, האישורים ניתנו מספר שנים אחרי שהתחילו החקירות, ונספו גם הרבה מאוד ראיות, כך שאם בפועל החוק צריך להתקיים כאן, אז בעצם צריך לבטל את המשפט, אין בכלל חוכמות, או לפחות לבטל חלק ניכר מהראיות בבסיס המשפט הזה. והנה אנחנו רואים ש... תרשה לי רק להגיד לך משפט כאן, כי אנחנו, כן. לדעתי אנחנו גם נופלים כאן בכל העניין הזה. איך אנחנו אומרים, אם אין אישור בכתב, אז צריך. אם אין אישור בכתב על פי החוק, אין אישור, לא היו אישורים לפתוח בחקירה. פשוט לא היו אישורים. חד וחלק. עכשיו תראה, בחוק אמנם לא כתוב שצריך אישור בכתב, אבל אתה יודע, יש אגב הרבה פסיקה בנושא, אבל גם בלי פסיקה. א', מדובר בנושא שהוא בעצם הכי מהותי בבסיס הדמוקרטיה, וזו חקירה נגד ראש ממשלה, בעצם פעולה של רשות אחת נגד רשות אחרת. ברור שחייבים פה אישור בכתב, במקרים הרבה פחות משמעותיים, בתי המשפט דרשו אישור בכתב של היועץ המשפטי לממשלה. אבל מעבר לזה, זה בערך כמו שאני אגיד לך, צריך פסק דין, ומישהו יגיד, טוב, את הפסק דין נתתי בעל פה. יגידו, רגע, מה זאת אומרת, איפה פסק הדין? איפה הוא כתוב פסק הדין? אומרים, בעל פה, אני אמרתי אותו. אוקיי, ואיפה אתם יודעים שאמרת אותו? אז הוא אומר, אני אמרתי לכם שאמרתי אותו. הלו, כל הרעיון בעצם של האישור בכתב הזה נועד בעצם למנוע את המצב הזה של פוטש כזה. זה בדיוק הסיפור. והנה אנחנו רואים שבית המשפט משתף פעולה עם זה. תראה, עצם העובדה שהוא לא עוצר את המשפט עכשיו, לא קובע את הדיון הבא, אומר, קודם כל אני רוצה לדון עכשיו רק בנושא הזה. זה כבר חמור. אתה מבין? אנחנו כאילו ממשיכים קדימה, כולם מדברים, צריך להשאיר את בתי המשפט פתוחים, צריך להריץ את המשפט הזה. מה זאת אומרת להריץ את המשפט? איך בכלל יכול להיות משפט? המשפט הזה היה חייב להתבטל. לפחות היה חייב להיות דיון מאוד מעמיק בנושא. נכון? אילן, מה פתאום קובעים עוד דיונים? אתה מבין מה אני אומר? לכן... כן. כן, שנייה רגע אילן. את מה שאתה אומר אמר פה גם עורך דין גיא בוסי, אני מקבל לחלוטין את החשיבה, את היכולת, את הידע המשפטי שיש לכם, רק שהבעיה אצלכם המשפטנים, וצריכה שאני מדבר בהכללה, שאתם מסתכלים על הכל בעיניים משפטיות. מדינת ישראל כבר מזמן החוק, הוא לא מחייב. אתה מכיר את המאמר של מאוטנר? לאילן אתה אומר את זה? על ירידת הפורמליזם והכל. אתה אומר לבן אדם שאומר את זה כל הזמן, מה שאתה אומר. לא, אני הרמת לו עכשיו, אתה לא מבין איזה עצבים הוא מוציא עכשיו כיתור. זה בדיוק מה שאני אומר. אז חכה רגע עם הקיטור, אז אני אומר, כל הזמן אנחנו כאילו מפתחים ציפיות שאוקיי, לא, הדבר לא נהוג, וכמו שאתה אומר, צריך לבטל את המשפט, או לפחות לערוך דיון, זה לא יקרה. מערכת המשפט החליטה את מה שהחליטה, עיכוב הדין את ההר, היא תמצא את הפלפולים המשפטיים, או איזה תירוץ אמורפי כזה של סבירות, או של מידתיות, או של חקירה מהותית, תקרא לזה, והמשפט יימשך, אז אתה יודע, הכלבים ינבחו והשיירה תעבור. מה באמת אפשר לעשות חוץ מלצייץ בטוויטר על זה?
אתה יודע מה אני מקווה? שכולם יבינו את מה שאתה אמרת עכשיו. כי אנחנו עוד לא נמצאים, שאנחנו מאוד רחוקים משם. לא, מה שאתה אמרת עכשיו הוא בדיוק נקודה. אין משפט בישראל. אני קורא לזה בכלל רמאות משפטית, זה בכלל משפט. זה קזינו משפטי. יש משהו שכביכול מתחזה למשפט, משתמשים במילים משפטיות, כן? ולמעשה כבר, למעשה מנהלים מדיניות, שולטים, יש פה דיקטטורה שקובעת כל דבר, מתערבת בכל נושא, שיש לה מטרות מאוד מדויקות, והיא בפירוש משתמשת במילים משפטיות, כדי בעצם להשליט את, את האידיאולוגיה שלה. בסך הכל זה כסות, זה התחזות, אתה צודק לגמרי, האנשים רק צריכים להבין את זה. והעובדה היא שאתה אומר את זה, ואני אומר את זה, ובועז מבין את זה, עדיין לא, אתה רואה שהיא לא משפיעה, כי רוב הציבור ממשיך עם המשחק הזה, כאילו יש נח משפט, ואפילו יש בימין אנשים שמגישים עתירות לבגץ, ולמעשה נותנים לגיטימציה לגוף הזה. נו, אז זה ברור, אנחנו נמצאים מצב מאוד מאוד חמור. ודרך אגב, ברשותכם, אם כבר מדברים, אז אתה יודע, אני רוצה, דיברנו על, בעצם מה בעצם עומד מאחורי המערכת הזו. ועכשיו, ואני כאן רוצה להדגיש, יש בעצם שלושה אלמנטים שהדיקטטורה הזו בעצם עובדת ופועלת. קודם כל, יש את העניין הזה של הרוב היהודי שאנחנו כבר יודעים שהיא פועלת באופן סיסטמטי לבטל אותו. זה אנחנו יודעים, גם הנושא של המסתננים, איחוד משפחות, מילת נשים. יש אספקט מאוד חמור נוסף שאנשים לא מודעים לו, וזה הנושא של ערבוב האוכלוסיות של היהודים ושל הערבים. אלה אוכלוסיות שלהם של אזרחים שווי זכויות, אבל למדי אנחנו כולנו יודעים שהם אוכלוסיות בבסיס שלהם עוינות, כי יש להם תפיסות אחרות לגבי העתיד של הארץ. והנה, בית המשפט העליון פועל באופן סיסטמטי כדי לערבב את האוכלוסיות. איך הוא עושה את זה? על ידי זה שבעצם הוא אוסר על הקמת התיישבות יהודית בנפרד מתיישבות ערבית. זה מה שנקרא פסק דין קעדאן. ודרך אגב, כל מה שאנחנו ראינו בתקופה האחרונה, כל ההתערבות הזו בחוק הלאום, אנשים לא מבינים בדיוק את ההקשר, למה בית המשפט אינו כך חשוב להתערב בחוק הלאום. זה בדיוק שני האלמנטים האלה. הוא רוצה למנוע את הביטול של פסק דין קעדאן קציר הזה, זה שבעצם מאפשר מונע התיישבות יהודית, והוא רוצה גם למנוע את ההשפעה על הרוב היהודי. זאת אומרת, האפשרות שלו להמשיך ולנגוס ברוב היהודי. זה בעצם הסיפור האמיתי. לכן אנחנו... אבל הסיפור גם אילן, עכשיו אנחנו הולכים לעוד מערכת בחירות ש... אתה יודע מה? אולי זה כבר באמת הקו האדום לחלוטין שכבר עברנו אותו, אבל אולי כבר לא תהיה חזרה. אם הפעם לא יטפלו במערכת המשפט, זהו, זה כבר עלינו. אתה צודק ב-100% בו, אז תראה כמה שזה מדהים. אחרי שאנחנו כבר אולי שנה, אני לא זוכר כמה זמן אנחנו כבר מדברים על זה ותוכנים לכולם את זה, והנה אפילו אתם מבינים באולפן את זה מאוד יפה, והנה במערכת הפוליטית בכלל לא עוסקים בזה. אני לא שומע אף אחד מדבר על מערכת המשפט, זה היה אחד את הנושא המרכזי, אוקיי? כן, גם אם הם מדברים בעקיפין, לא על... הרי פסקת התגברות, זה סליחו לי על המילה, זה חרטה. נכון. צריך להבין בכלל. נכון, אתה צודק. נכון. אבל אתה רואה שאף אחד באמת לא מדבר, כי מערכת המשפט היא בעצם מערכת העוצמתית. אף אחד לא רוצה להרגיז אותה, אף אחד לא רוצה בעצם להצטייר, כלא. פוליטיקאים רוצים בעצם להשאיר עצמם כמה שטרות שפתוחות בציבור, אף אחד לא רוצה להרגיז את הציבור. ויש עדיין חלק גדול בציבור שכביכול מאמין במערכת המשפט, אבל צריך להבין, האמונה במערכת המשפט היא לא אמונה במערכת המשפט, זה רק בגלל הסיפור הזה של רק לא ביבי. זה שמערכת המשפט הצליחה באמצעות, בדרך גאונית, להסיק חלק מהעם כנגד נתניהו, כן, ברק לא ביבי, למה זה הסתה הזו? ההסתה הזו בעצם גורמת למצב שאף אחד לא יכול להתרכז במה שמערכת המשפט עושה. הלא היא האויב האמיתי שלנו. לא, אגב, כל מערכת המשפט, צריך להבין. רוב השופטים הם טובים, בתי המשפט הם בסדר. הבעיה היא זה הבגץ הזה והפרקליטות. אוקיי? ברגע שכולם רוצים אחרי נתניהו ומתעסקים כן ביבי, רק לא ביבי, כן? אף אחד לא יכול להתעסק איתם. וזה כל ההברקה פה, נכון? והנה אנחנו רואים שגם במערכת הבחירות הזו, אף אחד לא אומר, רבותיי, מה הולך פה? עוד שנייה כבר אין מדינה לעם היהודי. עוד רגע הילדים שלנו בסכנת חיים. דרך אגב, הם כבר בסכנת חיים. אנחנו מאבדים את הרוב היהודי, נכון? אילן, הדיון של בגץ בחוק הלאום, לא משנה מה תהיה ההחלטה בו, עצם הדיון בו היא שערורייה. הרי התזה כל הזמן הייתה שחוקי היסוד הם החוקה של מדינת ישראל, ועל בסיסה אנחנו פוסלים חוקים או החלטות ממשלה. עכשיו אתם רוצים גם לדון בחוקה? זאת אומרת, אם גם השופטים הם מעל החוקה, אז אנחנו כבר לא בדמוקרטיה. קודם כל, אתה צודק ב-100%, אתה מבין את זה מצוין, תקשיב, אתה מבין את זה מצוין. אז השאלה שלי אליך, שנייה רגע, תוסיף, השאלה שלי אליך, למה אנחנו לא רואים יותר?
אנשים כמו יריב לוין, ששולחים מכתב ואומרים, אין לכם סמכות לדון, אתם יכולים לדון עד מחר, עניין שלכם, למה אנחנו לא רואים את זה? אקווריום, דגים, אקווריום מלא בדגים. כן, אבל אנחנו צריכים לזכור משהו, תראו, גם כשיריב לוין מוציא מכתב, אוקיי? זה רק מכתב, אין איזה שום משמעות. אין לו כבר... הלו, הם דרסו כבר מזמן את הכנסת. יותר מזה, הם יצרו לעצמם כזה גוח ביקוח דיקטטורי, שאם מישהו ינסה למנוע מהם איזה משהו, כן? הם ישר יקבלו החלטה שהוא יבצע ביזון בית משפט. הנה, ראינו את הפרקליט שמינה אוחנה, לא מתאים להם שהוא יתעסק בהם, עשו לו הביתה. בשנייה אחת, הם קובעים. נכון, אבל אני לא מקבל את הרכנת הראש הזו. יכולים להגיד להם, אין לכם סמכות, אתם יכולים לדעת, הרי בסופו של דבר, אבל לא אומרים, בסדר, מפה זה מתחיל מכאן, שאנחנו מדברים על זה. הרי בסופו של דבר, הכוח של בית המשפט זה האמון שיש בו, והרי בסופו של דבר הוא מוציא נייר עם כמה מילים כתובות בו. השאלה אם אתה מייסם את זה. אני חייב לומר את השאלה. אבל רגע, חברים, תגיד לי, חאן אל אחמר, יישמו את זה? רגע, חברים. חאן אל אחמר ראש הממשלה לא יישם. נכון, אז שלא יישם, גם אתם בחוק הלאום. אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. אני חוזר למילה הזאת שאני מדבר עליה כל הזמן, דגים, ואני יודע על מה אני מדבר, כי יש דברים, אילן, שהדגים האלה יכולים לעשות. הם יכולים תמיד לזמן, למשל, את מנדלבליט לוועדה, ואנחנו רוצים לשמוע למה. למה הקלטות שלך ככה, ולמה זה? אנחנו רוצים לשמוע, מותר להם. זה על פי הנהלים, זה הוא לא יכול למנוע. הם יכולים להגיד לו, ידידי היקר, אתה לא מוזמן לישיבה הזאת, אנחנו לא צריכים את הייעוד שלך, אתה רק יועץ. הם יכולים, יש דברים שהם לא עושים. אני אוסיף למה שאתה אומר. בועז, אני אוסיף, קודם כל אתה צודק ב-100%, ואני אומר יותר מזה. גם אם אתם, אין לכם את הכוח עדיין, אתם צריכים לעשות מלחמה, אתם צריכים לצרוח, אתם צריכים לבוא להילחם בשמנו, לפחות שעם ידע שיש פה בעיה. אף אחד לא יודע שיש בעיה. לפחות תבואו עם הטייטל הזה לבחירות. בועז, תבואו איתו לבחירות, גם זה הם לא עושים. אסור לך להיכנע בלי קרב. אז אני אומר, בהתחלה אתה לא שולף את כל התותחים הכבדים, אבל אתה מתחיל ממכתב, ואחרי זה אומר להם, חבר'ה, אתם יכולים עם פסק הדין הזה לעשות את התייר. אתה יודע כמה עצים הורידו עם מכתבים להם? כמה עצים הורידו? מה יצא מזה? אבל זו ההתחלה, בוא, זו ההתחלה. זה נכון, רגע, זה נכון מה שאתה אומר, זה נכון, חד וחלק. חוץ מזה, מה זה להיכנע בלי קרב? אם אנחנו ניכנע, אנחנו נמות. אני רוצה רגע להבין, אנחנו אולי לא מתבלבלים. יש פה רבותיי מהלך לבטל את הרוב היהודי ולחסל אותה, אני אומר לך את האמת, ומה אתם רוצים שאני אגיד לכם? אם עושים את זה בכוונה או לא בכוונה, אני לא יודע. אני רוצה לשאול אותך רגע, בוא ניקח אותך, בגלל שאתה אומר הנושא היהודי, רוב יהודי, וזה לא משנה גם מה הכוונות שלהם, משנה מה שקורה. וזה מה שקורה בפועל. אני מדבר על התוצאה, והתוצאה, הנה, חמץ בבתי חולים, כאילו אנחנו גרים עכשיו על ידי איפה באיראן, זה שם לא היה קורה, אבל אני מדבר בכל מדינה אחרת, יאללה, זה לא מדינת היהודים. אפשר חמץ בבתי חולים, מחר אין חופים נפרדים, מחרותיים אתם אין סטטוס קוו, מה שבא להם הם עושים. נכון, נכון. דרך אגב, הסיפור הזה, למשל, דוגמה, עוד אחת הקטנות, הסיפור הזה של חמץ, למשל, בתי החולים. תשמע, אני לא דתי, כן? אבל אני הייתי מזועזע מפסק הדין הזה, פשוט מזועזע. אתה רואה שאפילו את הדברים הכי אלמנטריים, של הזהות היהודית במדינה שלנו כבר אין לך, אתה לא יכול לקבל, בית המשפט שולל לך, ודרך אגב אני קראתי פסק הדין הזה, הציעו שם כל מיני פתרונות, שאנשים יכניסו, יבוא עם החמץ, ואז יפנו אותם לאיזשהו מתחם מוגדר. בדיחה כל הפתרונות האלה, מציעים פתרונות, אולי ימציאו פתרון. לא, תקשיב, תקשיב, בית המשפט העליון פסל את כל הפתרונות, והוא דרש שיכניסו את החמץ לתוך החדרים של היהודים, זה שתבין את זה. זה לא במקרה, הוא פסל אותם. הייתה אפשרות בתי החולים הציעו, שעשו, שמי שמגיע עם חמץ, יהיה לו מתחם אכילה לחמץ, משהו כזה. אמרו, מה פתאום? אם יהיה מתחם אכילה לחמץ, אז בן אדם יאבד את הפרטיות שלו, וכולם יראו שהוא אוכל חמץ. אילן, זו בעיה בכלל, בעיה בכלל שהציעו פתרונות, לא צריך להציע פתרונות. לא, אני מסכים איתך לגמרי. דבר כזה אסור לקבל וזהו. אתה צודק לגמרי, אבל זה שבית המשפט, לא רק שהוא רוצה להתערב בזה, אלא גם הוא דורש לדחוף את החמץ לתוך החדר של היהודי הזה, כן? כדי בעצם, הלוא היהודי מה שמגיע לשם, בטח גם אם הוא דתי או משהו כזה, הוא מגיע כי אין לו ברירה, הוא חייב להתאשפז, נכון? כן. לא, כן. דוחפים לו את החמץ לתוך החדר, נכון? עורדן אילן ציון, בהחלט היה מעניין, אנחנו נמשיך ונשוחח גם בתוכניות הבאות. תודה רבה, תודה לך. תודה רבה לכם. ושיהיה בוקר טוב ושקט. תודה, אנחנו, הפסקה קלה, מיד אנחנו ממשיכים כאן. חזרנו, חברים יקרים, דרור, אתמול בסיפור המרכזי, כתבה של הראל סגל על נושא של האישורים, לא אישורים, פרקליטות, משטרה. בואו רגע נראה את זה.
עכשיו זה כבר ברור, סגת מתן אישור היועץ המשפטי לממשלה לחקירות נתניהו גורמת לבלבול בפרקליטות המנהלת את התיק. הנה תקציר הפרקים הקודמים, אם גם אתם מבולבלים. על פי החוק, מחויב היועמ"ש לאשר כל חקירה נגד ראש הממשלה. בהתאם לכך, ביקשו פרקליטי נתניהו מבית המשפט לכפות על הפרקליטות להעביר את האישורים הנעלמים. הבקשה התקבלה, והפרקליטות העבירה מזכר מפורט בנושא. פרקליטי נתניהו טענו כי לא מדובר באישורים שהתבקשו, ושוב שלח בית המשפט את הפרקליטות להעביר ללא דיחוי את האישורים הפרטניים. אלו הועברו לפני מספר ימים, והם מעלים שאלות בנוגע לעקביות ואמינות התביעה. הנה דוגמה מובהקת. על פי הפרקליטות, אישר היועץ מנדלבליט לבצע בדיקה סביב נתניהו בישיבה שהתקיימה בשלושה במרץ 2016. דברים שאמר למקורביו אז ושידרו בכתבה של דנה וייז שופכים אור על נסיבות פתיחת החקירה. איך שאני נכנס, זורקים עלינו מבקר המדינה והמשטרה, בליל של נושאים, שאריות של ביבי טוס ופרשת המעונות, כל מיני קצוות של זוטות כאלה, דברים שנראים על גבול הרכילות. אמר מנדלבליט למקורבה והוסיף, אם לא היה מדובר בראש הממשלה, לא היו עושים כלום. אבל בכל זאת אני מחליט שצריך לבדוק. היועץ, כפי שניכר, לא חש בנוח עם מסע הדייג המשטרתי נגד נתניהו, ומה שהוא מגדיר בעצמו כזוטות. אחת כה גרסתו עקבית. השאלות מתחילות כשבוחנים את כתב החשדות שפרסמה משטרת ישראל ב-14 בפברואר 2018 בנוגע לאותן חקירות. שם טענה המשטרה כך, במחצית הראשונה של שנת 2016 התקבלו חומרים ממגוון גורמים ומקורות שיעלו חשדות למרמה והפרת אמונים וקבלת טובות הנאה מצד ראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו. אישור היועץ המשפטי לממשלה להתחיל בתהליך בדיקה ניתן ביולי 2016. בהמשך, לאחר שהונחה תשתית מספקת אשר הצדיקה פתיחה בחקירה פלילית, אישר היועץ המשפטי לממשלה בדצמבר 2016 לפתוח בחקירה בעניינים שפורטו לאל. על פי המשטרה, במסמך הרשמי והראשון בחקירות נתניהו, האישור לבדיקה נגד נתניהו ניתן רק ביולי 2016, ואישור לחקור את ראש הממשלה ניתן רק בדצמבר 2016. במילים אחרות, המשטרה טוענת שניתן לה אישור לבדיקה מקדמית רק 5 חודשים לאחר שכביכול ניתן לה אישור כזה. תמיות נוספות בנוגע לגרסת מנדלבליט נוגעות לחלוקה בין התיקים. על פי היועץ התקיימו ישיבות ועדכונים וניתנו אישורים במרוצת 2016 בכל הנוגע לתיקים 1,000-4,000. הבעיה היא שמספרי התיקים לא ניתנו כלל עד אז לפרשיות. תיק 4,000 החל לחקר רק זמן ארוך לאחר מכן. תמיה נוספת היא בנוגע להצהרתו הרשמית של מנדלבליט כי נגד נתניהו מתבצעת בדיקה. ההצהרה ניתנה ביולי 2016. שוב, כמה חודשים אחרי התאריך בו ניתן שהיה אישור כזה. אלו אינם תאריכים שוליים. מעבר לחוק שדורש אישור להליכים פליליים כנגד ראש ממשלה מכהן, המשטרה אינה רשאית לערוך בדיקות וחקירות טרם הענקת האישור, וחוקיות הראיות שהושגו ללא אישור מוטלת בספק. מה שאינו מוטל בספק היא העובדה שהמשטרה טוענת כי ניתן לה אישור לבדוק ולחקור רק חודשים ארוכים לאחר המועד בו הדבר אושר לה, והפרקליטות עשתה מאמצים רבים שלא להעביר את האישורים בצורה מסודרת. שמע, צריך להסביר לצופים שלנו שאנחנו חושבים שאנחנו חיים במדינה יהודית ודמוקרטית. אנחנו חיים במדינה יהודית ומשפטוקרטית. יש לך את הרשות המחוקקת, שזה שופטי העליון שדיברנו מקודם עם עורך דין אילן ציון, ויש לך את הרשות המבצעת, שזה הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה, וכל הזרועות שלהם, הם יעשו מה שבא להם, איך שבא להם, אין עליהם ביקורת, ואתה ואני נמשיך לדבר על זה, ואולי עוד כמה, עד שנבחרי הציבור שלנו לא יקבלו עוצמה ויתחילו לפעול בנושא. אנחנו נחיה ככה. יאללה, בוא נפתיע אותך קצת וגם את הצופים שלנו. יאללה, אני אוהב הפתעות. כן, חבר, עוד חבר יקר, ושהוא לא רחוק מאיתנו כאן, 10 דקות נסיעה. אלירן טל, דובר עיריית חיפה, בוקר טוב. בוקר טוב, אלירן. בוקר טוב לך ולצופים העיקרים והמסורים של הערוץ, שאני עדיין פוגש כל פעם, גם ברשתות החברתיות וגם בשטח, ונהנה לדבר איתם ולראות אותם. תענוג, תענוג. אז רציתי יודע, אנחנו בדרך כלל ככה עוברים עיר-עיר להבין מה קורה. מחר נהיה כאן עם רוביק דנילוביץ' מראש העיר באר שבע, אבל בוא עכשיו כאן בחיפה. קודם כל, חיפה מסתדרת עם הקורונה, פעם זה אדום, פעם זה כתום, פעם צהוב. איפה אנחנו עומדים היום? מה מצב העיר חיפה? העיר כתומה, אבל אין לזה משמעות כשאתה בימים של סגר, כי אתה יודע, זה מה שנקרא קולקטיב. אבל אני חייב לציין קודם כל שתי נקודות מעודדות. האחת, חיפה מובילה במספר המתחסנים. אנחנו נכון להבוקר עומדים כבר על קרוב ל-80,000 חיפאים שעברו את החיסון הראשון וחלקם גם את השני לקורונה. מה זה לא מובילה באחוזים?
25% מתושבי חיפה התחסנו, רבע מהתושבים מחוסנים לקורונה. אז אני מניח שנראה כבר ירידה במספר החולים בזמן הקרוב מאוד. אתמול נערכו 3,904 בדיקות קורונה, כלומר שהחיפאים גם באים להיבדק ורוצים לדעת באמת אם הם חיוביים או שליליים. יש פה אחריות שהתושבים מגלים, וזה בהחלט מחמם את הלב וטוב לדעת ולראות את המספרים האלה. בלי קשר, יש נוכחות גם של הפקחים, גם של משטרת חיפה, שמפקחים באמת שהסגר הזה נשמר על פי כל ההנחיות של משרדי הממשלה וקבינט הקורונה. אני יכול להגיד לך שבדרך לכאן, לעירייה, עצר אותי מחסום בהדר, בשכונת הדר, ארבעה שוטרים, שאלו מי אני, לאן אני נוסע, מחסום נושם. אז ככה שיש גם מחסומים בתוך העיר ולא רק בכבישים הבין עירוניים, למי שלא צריך לצאת מהבית, אז אל תצאו. ואני מאוד מקווה... מי שמכיר גם את היציאה מחיפה, בדרך כלל גם היציאה לכביש החוף, גם שם... נכון, גם לכיוון תל אביב, יש מחסום בדרך כלל בשעות מסוימות, אבל אני חושב, בוא, אתה מכיר גם את החיפאים טוב, מדובר באמת באוכלוסייה ממושמעת מאוד, שעומדת ברובה אחרי הכללים וההנחיות, אנחנו ראינו את זה במהלך כל השנה. ואתה יודע מה, אלירן, זה לא בגלל שאני יודע שעכשיו בבית יש כאלה, אומרים בטח אין מה לעשות בחיפה. היום באזור חיפה, קריות, יש הרבה יותר מה לעשות בהרבה מקומות אחרים מהארץ. יש פה המון מה לעשות. כמו שאתה יודע, בועז, בשנים האחרונות, הייתי בעיקר בתל אביב, לא בחיפה, חזרתי לכאן רק בשנה האחרונה. אני יכול להגיד לך שחיפה לא מביישת את הפירמה מבחינת המגוון הקולינרי של מסעדות שנפתחו כאן, מבחינת האווירה שיש בעיר התחתית במושבה הגרמנית בקרמל, מסעיות המזון, הפוטווקס שהפכו ללהיט כאן, ואנשים באים מכל הארץ כדי ליהנות מהאטרקציה הזאת, כמובן בתי מלון וחופי הים שעוברים שדרוג רציני בתקופה הזאת, כולל מרכז לצלילה שיקום ודברים נוספים שמתכננים בשנת 2021 לצוץ. אז יש כאן הרבה מה לעשות, ואנחנו נזמין את הצופים בועז להגיע לחיפה אחרי שהסגר יסתיים. אתה יודע למה אני מחייך לעצמי? אני אגיד לך למה, כי בקרוב אנחנו אמורים הרי לשוחח גם עם ראש העיר עינת קלי, שכאן בתוכנית, וגם אני הייתי דובר ואני מקשיב לך, ואני מרגיש כאילו אני מדבר עם ראש עיר, ככה שולט בהכל, מזמין, ומבקש שיבואו דרור, אחלה עיר חיפה. אז בואו נשאל שאלה את ראש העיר שבקו השני. כבוד ראש העיר, האם עיריית חיפה מנצלת את התקופה הזאת כדי לשפר תשתיות, הן במערכת החינוך והן בכלל בחיפה עצמה, לשפר תשתיות, אני מדבר במובן העמוק של המילה, זאת אומרת גם כבישים, גם תשתיות תקשורת וכל הדברים האלה, או שעיריית חיפה, כמו הרבה עיריות אחרות, ככה קופת על השמרים ומבזבזת את הזמן, אולי את המתנה שהיא קיבלה עכשיו? אז קודם כל, אני מאוד שמח על השאלה הזאת, כי בחודשים האחרונים, דווקא בגלל שבתי הספר ברובם סגורים תקופות כאלה ואחרות, ודווקא בגלל שבאמת יש אפשרות, בגלל תנועה דלילה יותר ברחובות, לעשות עבודות שיקום, אז התקבלו כמה החלטות שכבר רואים את התוצאות שלהן בשטח. אם תעקבו אחרי דף הפייסבוק של עיריית חיפה, אנחנו מעדכנים כל הזמן, עבודות של שיקום ושיפוץ כבישים ומדרכות ברחבי העיר התחילו כבר, עבודות של שדרוג ושיפוץ של גני ילדים ובתי ספר בפעולה כל הזמן, כולל היום רובן הצלם שם גם מצלם רובן האגדי, רובן כהן האגדי גם מצלם בתי ספר וגנים שבימים האלה שהם סגורים משפצים אותם, משדרגים אותם, מוסיפים עוד מתקנים, צובעים. אז אלירן, מי כמוך מכיר טלוויזיה, נותרו לנו איזה 40 שניות ככה, איך זה עיר בלי כדורגל? קודם כל יש כדורגל, ומכבי חיפה, תודה אלה, במצב טוב, והפועל חיפה גם לא מביישת את הפירמה. אז יש פגרה של שבועיים שלושה, אבל אני מקווה שהאליפות תחזור לכרמל, ונוכל ביוני לחגוג, כמו שצריך. אולי לחוב דדו, מי יודע? אלירן, רק שאלה חשובה. האם העירייה מתחשבת בבעלי העסקים שנפגעו בצורה משמעותית? זו שאלה לשעה, עכשיו דיבור, יש לנו 10 שניות. לא, במשפט, יש להם, אתם מתחשבים? התשובה היא כן, והקימו קרן עירונית של 4 מיליון שקל סיוע ראשוני לעסקים קטנים, ואנחנו מסייעים להם גם בפעולות של הסברה ופרסום בכלים שיש לנו, ובנוסף ראש העיר ביקשה ממשרד הפנים, זה נמצא באישורים אחרונים, הקלות בארנונה לעסקים גם בעיר התחתית וגם באדר, הקלות, כלומר להוריד, להפחית בתשלומי ארנונה, זה אומר פחות הכנסות לעירייה, אבל כן לתת לעסקים האלה לנשום, ויש אלפי עסקים כאלה באדר ובעיר התחתית, זה תצורה של פעולות, אבל לא נעשה כאן.
יקירי, תודה רבה, תודה רבה. ונחזור מהר לשגרה, תודה רבה לכם. אמן, אמן, כולנו. נחזור לשגרה ולקפה אצלו בעירייה, זה תמיד נחמד, אנחנו נפגשים מדי פעם. דרור, אתה יודע, ממש רגע לפני סיום, כי יש לנו עוד הפסקה, ואחר כך מבזק, ואחר כך מני אסייג. תשמע, יש הרבה תלונות, אתה יודע, בתוכניות אצלנו שומעים, מערכת המשפט וזה וזה, אבל בוא נגיד בשורה, יש לנו אחלה מדינה, יש לנו אחלה ארץ, יש לנו גם הרבה דברים לתקן, אבל תיקונים עושים, אתה יודע, היכן שאפשר לתקן, מתי אתה לא יכול לתקן? שהכל על הפנים, אבל... ברוך השם, ברוך השם, אנחנו צריכים להודות על מה שיש. עצם שאנחנו חיים, דיברנו על זה נראה לי בתוכנית הקודמת, חיים במדינה יהודית, במדינה שהיא מעצמה, במדינה מפותחת, זה נס גלוי שאבותינו חולמים עליו, ברור, כמו בכל דבר, ואתה יודע, גם במרצדס הכי חדשה, יש דברים שאפשר לשפר ולתקן. מה אמרנו מרצדס? בוא נגיד גם אודי, נעשה איזון. אודי, BMW, מזרטי, כל הדברים האלה. של אשכנזי. כל הדברים האלה, בהחלט, אבל אתה יודע, היתרון שלנו היהודים, הישראלים בכלל, שאנחנו אומרים את הדברים ישיר, ולכן אנחנו מתקן בעיות ולא לתתם מתחת לשטיח. אז היתרון שלנו, של העם היהודי, הוא אחד. יש לנו את הקדוש ברוך הוא. לא לשכוח. שדורש מאיתנו את ההשתדלות. דרור קפח, אל תהרוס משפט כל כך יפה. חיזקתי. דרור קפח, תודה רבה לך. תודה לכם הצופים היקרים שלנו. אחרינו, מני אסייג, המשך צפייה מענה בערוץ 20, והמשך יום נפלא ושקט.